נמשיך בספר סיפור המעשיות של רבי נחמן, בסיפור ה-13, הסיפור על שיבת הקבצנים. ואנחנו עכשיו נמשיך בנושא של הבריחה שהייתה בתוך היער, ואני אסביר את העניין. בעצם רבי נחמן סיפר את הסיפור על המלך שמסר את המלוכה לבנו בחייו, ואחר כך הוא סיפר בעצם שהבן מלך הזה ירד במלוכה. ואז מה שקורה, יש בעצם תפנית חדה שרבי נחמן מספר בעצם פתאום, כאילו הוא מתחיל סיפור חדש, שבעצם כל הסיפור על שיבת הקבצנים מדבר על מדבר בעצם על הסיפור החדש. ולכאורה השאלה הנשאלת היא, זה מה הקשר בין הסיפורים? א' כל, מה פתאום רבי נחמן התחיל סיפור על מלך שמסר את המלוכה לבנו בחייו, ובן מלך ירד במלוכה, ופתאום התחיל סיפור חדש, כאילו איך, מה הקשר בין העניינים? הדבר שני, מה קרה עם בן המלך הזה שירד מהמלוכה? מה קרה איתו? ותכף אנחנו נקרא את ההמשך, ואנחנו נסביר בעצם את הקשר שבין בן המלך שירד מן המלוכה לבין הילדים שהלכו לאיבוד ביער. וזה הולך ככה, והיא היום, והיה בריחה באיזה מדינה. היה יום אחד, פתאום עלי אנשים ברחו מאיזה מדינה. שימו לב שרבי נחמן לא מבאר למה היה בריחה. הוא לא מסביר מה היה. בכמה מקומות, נגיד בסיפור על הבעל תפילה, רבי נחמן אומר, הייתה רוח שערה שהפכה יישוב למדבר, מדבר ליישוב. רבי נחמן לא אומר מה קרה. או נגיד בסיפור על אבדת בת מלך, רבי נחמן אומר, ונזרק מפיו הדיבור. שרבי נחמן אומר, ונזרק, כאילו הוא מחס היה ללא תכנון. גם פה רבי נחמן אומר, והיא היום, והיה בריחה באיזה מדינה, וברחו כולם. היה באיזה מדינה, היה איזה משהו, וכולם ברחו. פתאום כולם ברחו. למה ברחו מדינה? לא מסביר. ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, ואז כל אלה שהם בורחים מהמדינה, עברו באיזה יער, תוך כדי שהם בורחים, עברו דרך יער. ועבדו שם זכר ונקבה, ובתוך היער הזה הלכו לאיבוד זכר ונקבה. אחד איבד זכר ואחד איבד נקבה, ועדיין היו בנים קטנים, בני 4 ו-5 שנים, ולא היה להם בני 4 ו-5 שנים. ועכשיו, אז אותה המדינה שברחו, אז שהם עברו דרך היער, אז הלכו ביער, הלכו שם לאיבוד שני ילדים קטנים, בני 4 ו-5 שנים. אחד מהם היה בן, אחד מהם היה בת, זכר ונקבה. וכבר כאן, ולא היה להם מה לאכול, ואז השני ילדים האלה לא היה להם מה לאכול. וצעקו ובחו, ואז מה הילדים עשו שאין להם מה לאכול? צעקו ובחו, כי לא היה להם מה לאכול. ולפני שאנחנו נמשיך את הסיפור, נסביר בעצם את העניין. אז הנושא הוא די פשוט, אוקיי? קודם כל נסביר מי זה הילד והילדה. הנושא הוא די פשוט. הילד והילדה זה המוחין. המוחין בלשון מוח, השכל, מה הכוונה? יש בכמה מקומות רבי נחמן מבאר שיש בעצם שני מוחין, יש בעצם שני שכלים. ואני אסביר את העניין ונסביר מה זה ילד ומה זה ילדה ולמה זה ילד וכו' וכו', ומה משמעות ילדים קטנים. הנושא הוא די פשוט, כל העולם כולו, מה אמרנו? אמרנו בעניין הקודם שכל העולם כולו קיים בזכות החוכמה. אם לא היה חוכמה בעולם, אם לא היה את הנפרדות, לא היה עולם. עכשיו אני אחדד, העולם לא קיים בזכות החוכמה של אלוהים, כי אם היינו צמודים לחוכמה של אלוהים, לא היה עולם. היינו בתוך האחדות ולא היה בכלל עולם. העולם קיים בזכות החוכמה של האפיקורסות, בזכות החוכמה של הנפרדות, בזכות זה קיים העולם. בזכות החוכמה שכופרת, כאילו בזכות השכל שכופר באחדות, כי עצם המהות של השכל זה בעצם הנפרדות מהאחדות, בזכות זה יש לנו את העולם. עכשיו, איך עובד בעצם השכל האנושי? השכל האנושי, יש בו תמיד שני כוחות, יש בו ילד וילדה. מה זאת אומרת יש בו שני כוחות? כל האינטראקציה האנושית היא תמיד בין שני כוחות מנוגדים. נגיד בן אדם רוצה, יש לו איזו התלבטות לעשות ככה או לעשות ככה, יש לו כל, נגיד בן אדם, נגיד לדוגמה בהתלבטויות, הוא שומר לעשות ככה או לעשות ככה, יש לו שני כוחות מנוגדים בתוכו. או נגיד ניקח, נגיד לדוגמה, נגיד נושא של תכונות אופי, נגיד בן אדם יש לו כעס או ויתור. עכשיו, כל בן אדם בתוכו הוא גם כעסן וגם ותרן,
ובכל סיטואציה וסיטואציה הוא משתמש במינונים אחרים של הכעס ושל הוויתור. ותמיד בכל סיטואציה הוא אומר, מה עכשיו אני אהיה? כעסן או וטרן, והוא משתמש לפי העניין, אוקיי? הרעיון הוא שבתוך כל האדם יש את כל הניגודים. כאילו בשורש יש לנו אחדות, והאחדות הזאת התפצלה למלא פיצולים, שבפועל זה אומר בעצם ניגודים, כי יש לנו בעצם את הקונטרסטים, את הקצוות, זה בעצם הניגודים. ובתוך כל אדם בעולם יש את כל הניגודים בעולם, נמצאים בתוך כל אדם ואדם, בכל רגע ורגע. עכשיו, ברגע שהאדם רוצה לקבל החלטה, או יש לו איזו התלבטות, בעצם איך הוא מחליט מה לעשות? הרי יש בתוך הניגודים, אז איך הוא מחליט מה לעשות? אז הוא מחליט מה לעשות לפי הכוח החזק יותר מבין שני הכוחות. זאת אומרת, שני הכוחות האלה, יש לכל אדם שני כוחות. ברגע שאנחנו אומרים שזה שני כוחות, זה אומר ששניהם חלשים בפרספקטיבה מסוימת. למה? כי כל כוח יש כוח אחר שנגדור, השניהם חלשים. אם היה רק כוח אחד בלבד, אז הוא היה אינסופי, ממלא את האדם, ואז לא הייתה שום אינטראקציה. אם האדם היה נגיד רק אכזרי, או רק רחמן, או רק חכם, או רק טיפש, או רק רוצה, או רק לא רוצה, או רק אמיץ, או לא משנה, רק דבר אחד. אם האדם היה משהו אחד בשלמות, הוא היה נעלם. לא היה לו שום קיום, שום דבר. לא ניכנס עכשיו למה, אבל הנושא הוא די פשוט. כי אם אתה בעצם נמצא על דבר אחד, אתה בעצם נמצא באחדות, ובאחדות אין שום קיום וכו' וכו'. הרעיון הוא שכל האינטראקציה של העולם פה זה בזכות הצמצומים, הקונפליקטים. עכשיו, הילד והילדה שהם היו, בנים קטנים, מה זה בנים קטנים? בנים קטנים הכוונה שכל קטן. רבי נחמן אומר, תינוקות שלא חטאו או משהו כזה. כן, רבי נחמן אומר, תינוקות הכוונה ילדים, אנשים שאין להם הרבה שכל. זה נקרא תינוקות. תינוקות פירושו, אנשים שאין להם הרבה שכל. זה הכוונה תינוקות. עכשיו, הרעיון הוא שיש בתוך כל אדם, יש בתוכו שני ילדים. כל בן אדם ובן אדם, כל תודעה ותודעה, יש בתוכה שני כוחות של ילד וילדה. מה זה ילד וילדה? שני כוחות מנוגדים. כוח אחד אומר לו תעשה ככה, כוח אחד אומר לו תעשה ככה, כוח אחד אומר לו יש מציאות, כוח שני אומר לו אין מציאות, כוח אחד אומר לו תהיה שמח, השני אומר לו תהיה עצוב, כוח אחד אומר לו תהיה יותר אנרגטי, השני אומר לו תנוח. יש תמיד שני ילדים. עכשיו, למה הם ילדים? כי אף אחד מהם הוא לא אינסופי. ילדים הכוונה זה שניהם מצומצמים, שניהם כוחות קטנים, אף אחד מהם הוא לא כוח אינסופי, זה נקרא ששניהם ילדים. עכשיו, ומה זה? זאת אומרת, הילדים פירושו, הילדים הקטנים פירושו, כוחות קטנים. זאת אומרת שאף אחד מהם הוא לא אינסופי, אף אחד מהם הוא לא ממלא את הכל. עכשיו, ברגע שאם היה אחד אינסופי, אז היה כוח אחד גדול, אבל ברגע שהוא לא אינסופי, שיש לנו שני כוחות או יותר, זה בעצם צמצומים, זה בעצם שניהם ילדים. עכשיו, מה זה אומר? וגם רבי נחמן גם אמר לנו, בני 4 ו-5 שנים, הוא גם עשה קונטרסט בגיל שלהם, שתביני שהם לא היו באותו איזון. הם היו 1-4 ו-1-5, הם היו בגילאים שונים, הם לא היו בהשתוות, שהם לא היו שניהם זכרים בני 5, שתיהם נקבות בנות 4, אוקיי? רבי נחמן עשה לך קונטרסט, אמר לך 4 ו-5, כאילו רצה להסביר לך שיש לך שני ילדים, שהם די קרובים בגיל, כן, אבל אף על פי כן יש ביניהם מפרש, הם לא כוחות מוזלים. למה? כי כמו שאם היה בתוך האדם רק כוח אחד בלבד, לא היה בעצם שום אינטראקציה בעולם, אם היה רק רצון אחד, לא היה שום אינטראקציה. אותו דבר בדיוק, גם אם כל הכוחות היו שווים בכוחם, גם לא הייתה שום אינטראקציה. אם סך כל הכוחות בעולם, או סך כל הכוחות באדם, או סך כל הרצונות, או סך כל הרגשות, היו בהשתברות מוחלטת, הם היו מנטרלים אחד על השני, ולא היה כאילו שום משהו לכל כוח. אם כל הכוחות שווים אחד לשני, אין לנו שום כוח שמתגבר על כוח אחר, ואז אין לנו בעצם שום דינמיקה, שום תנועה. אם עכשיו אני הייתי רוצה לדבר ולשתוק בדיוק באותו עוצמה, אז היה פה משהו מוזר, כן? כאילו לא הייתה פה שום, לא היה שום שינוי. נניח שהייתי, נגיד שעכשיו אני שותק, אוקיי, ועכשיו אני רוצה לשתוק ולדבר באותו מידה, נגיד שהייתי שותק. אבל הכוונה היא שלא היה שום שינוי, שום כוח לא יכול להתגבר. היה משהו, לא הייתה פה את האינטראקציה שלנו, לא היו יכולות להתהוות שינויים. מה בעצם יוצר שינויים? כאשר כוח אחד מתגבר על כוח אחר, ואז אחר כך כוח אחר מתגבר על כוח אחר, תמיד צריך שכוח אחד יהיה יותר חזק מהכוח השני, כדי שתהיה לנו בעצם
התגברות כדי שיהיה לנו דינמיקה, ואז כוח אחד נחלש, יורד, עולה, יורד, עולה, וכו' וכו'. עכשיו, מה זה נקרא ילד וילדה? ולכן יש לנו את הנושא של הגילאים. עכשיו, מה זה נקרא ילד וילדה? עכשיו, ילד וילדה זה עוד פעם הנושא של ההפרש הגילאים. כמו שבהפרש הגילאים, הכוונה הפרשי כוחות בין הכוחות השונים שבאדם, אותו דבר גם הילד וילדה, כי רבי נחמן אומר שילדה זה נקרא שכל קטן, וילד זה נקרא שכל גדול. רבי נחמן אומר, בנים הכוונה שכל גדול יותר, ובנות הכוונה שכל יותר קטן. כך הוא מבאר בליקוטי מוהר"ן. והכוונה היא ש... וכמובן שגם בתוך כל אישה ואישה יש את שני הכוחות של הזכר והנקבה, ובתוך כל גבר יש את שני הכוחות של הזכר והנקבה. רק מאחר שבעולם שלנו, כביכול, מבחינה תרבותית, חברתית, אבולוציונית, האישה היא כוח חלש יותר, לכן נשים בסיפור פה זה נקרא כאילו הכוח החלש יותר. זאת אומרת, אם נגיד בן אדם רוצה לכעוס ורוצה לסלוח, והוא בוחר לסלוח, זאת אומרת שהכוח הגברי שלו היה לסלוח, והכוח הנשי שלו היה לכעוס. זאת אומרת, הכוח החלש יותר הוא הכוח הנשי, כאילו הכוח... זאת אומרת, כל בן אדם בעולם שיש לו נגיד שני רצונות והוא הולך אחרי רצון מסוים, זה בעצם אותו ילד, והרצון שהוא לא הולך אחריו זה בעצם הילדה. עכשיו, זה הנושא קודם כל של הילדים. עכשיו, איך זה מתחבר בעצם לנושא של הבן מלך? כי מה אמרנו? אמרנו שהבן מלך ירד מהמלוכה, הבן מלך ירד מהמלוכה. מה הכוונה ירד מהמלוכה? הכוונה שהוא שכח את החיבור שלו לנפרדות, הוא שכח שהוא עדיין מלך, זה הכוונה. אמרנו, בן המלך ירד מהמלוכה, פירושו שבן המלך שכח שהוא מלך. הכוונה היא שהוא הפריד, הוא שכח שהנפרדות היא אחת עם האחדות. כן, זה הכוונה שהוא זה. עכשיו, זה, רבי נחמן בעצם לקח את הסיפור על בן המלך והפך אותו לסיפור חדש. רבי נחמן אמר, ויהי היום, היה בריחה באיזה מדינה. מה זה בריחה באיזה מדינה? בעצם פה רבי נחמן מתאר את הנפילה של בן המלך. וכאילו הוא הלביש את זה בעצם בסיפור אחר. אבל, והיה בריחה באיזה מדינה, זה בעצם מרמז על בריאת העולם, זה בעצם מרמז על בריאת הרצון של הבורא. כי איך שהסברנו, בן המלך זה לא הבריאה, שמה שאנחנו קוראים לזה בריאה. בן המלך זה הרצון של הבורא, הוא עצמו בן המלך. ההתהוות הראשונה, השינוי הראשון, הוא עצמו בן המלך. עכשיו, והיה היום והיה בריחה באיזה מדינה, הכוונה היא שמעצמו זה נוצר. זאת אומרת, פתאום נהיה רצון הבורא. כמו שאמרנו בפסקה הקודמת, ורצה המלך לבשור המלוכה לבנו מחב, רצה, פתאום, זה לא שהיה לו איזה ייעוץ, איזה חשיבה קודם, כי לפני כן עוד לא הרצון, עוד לא המחשבה, פתאום הוא רצה, אז פתאום היה בריחה באיזה מדינה, זה בעצם רבי נחמן מדבר על התהליך של בריאת עולם, פתאום נברא העולם, הם ברחו כולם, ובדרך בריחתם הלכו דרך איזה יער, מה זה היה? רבי נחמן בעצם בא להגיד שכל השכל העליון, כל הצמצומים, בעצם עברו דרך איזה יער. מה זה היער? היער זה העולם שלנו. למה העולם שלנו נקרא יער? כי מה זה יער? יער זה מקום שיש בו חיות טורפות, וכו' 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 וכו'. שזה בעצם העולם שלנו. יש בו את כל החיות שטורפות אחת את השנייה, שזה בעצם הכוחות המנוגדים, וכל הזמן יש פה שנאה, כי כל אחד מנסה להתגבר על חברו. בדיוק כמו המהות של יער. כי מקום מישהו פירושו מקום מיושב, שהכל מסודר, הכל הולך כסדר. יער זה מקום שיש בו קונפליקטים, מלחמות, צעקות, רעשים. כן? זה כי בכמה דימויים פה רבי נחמן מביא על הנושא של היער כמקום לצעקה של חיות, שחיות טורפות אחת את השנייה. אז ויהי היום, והיה בריחה באיזה מדינה, פעם אחת נברא העולם. ברחו כולם, מה זה ברחו כולם? הכוונה שכל, כי לפני בריאת העולם, כל הישויות היו כישות אחת. וברכו כולם, פתאום כל הישועות התפצלו. כל הישועות התפצלו. עכשיו, מה זאת אומרת? מצד האמת, גם עכשיו כל הישועות מחוברות אחת לשנייה. וברכו כולם, הכוונה היא שמצד השכל שלנו, זה נראה לנו שברכו כולם. כי מצד השכל, זה נראה לנו שהישועות נפרדות אחת מהשנייה. ובדרך ברכתם מפרו דרך איזה יער, ואז ממילא האדם נמצא בבחינה של יער, שזה בעצם הכל ההמשך של הסיפור על בן המלך. בן המלך עצמו עכשיו מסופר, רבי נחמן עכשיו מספר לך את הסיפור, ממשיך את הסיפור של בן המלך. הוא מספר לך איך הוא נפל מהמלכות, והוא בעצם עכשיו מסביר לך מה קרה. ועבדו שם זכר ונקבה, אחד איבד זכר ואחד איבד נקבה, ועדיין יהיו בנים קטנים. הכוונה היא שהמוחין עדיין יהיו קטנים. עכשיו, הזכר ונקבה פירושו המוחין של בן המלך. המוחין, המוח של בן המלך הלך לאיבוד, השכל שלו הלך לאיבוד, הוא ירד במלוכה.
המהות של עיבוד השכל והמהות של ירד המלוכה זה אותו אחד. כאשר ירד, כאשר הוא הגיע לעץ הדעת טוב ורע, לפיצול של עץ הדעת טוב ורע, כאשר הוא קיבל שכל, כאשר הוא השתמש בשכל של הנפרדות של הטוב והרע, אוטומטית זה עצמו הירידה שלו מהמלוכה. כן, זה בחינה אחת, כי הגיהנום הוא בחינה, הוא שלפי הסיפור, כן, עוד פעם, אני תמיד ארזור להגיד, הסיפור הזה לא התרחש מעולם, אבל בסיפור של אדם הראשון, לפי הסיפור, כסיפור עוד פעם, לא התרחש, אבל לפי הסיפור, אדם הראשון העיפו אותו, מה שאנשים חושבים שהוא אוכל מעץ הדעת, ואז זרקו אותו מגן עדן, אבל זה לא ככה. עצם האכילה שלו מעץ הדעת טוב ורע, זה עצמו בעצם הגיהנום, זה עצמו בעצם מעיפים אותו מגן עדן. לאיפה מעיפים אותו מגן עדן? לגיהנום. יש גן עדן לגיהנום, אבל אנחנו אומרים, אין דבר כזה העולם הזה, פה זה גיהנום, שלא יעבדו עליכם. אין דבר כזה העולם הזה, יש או גיהנום או גן עדן. או שאתה מחובר לשורש וטוב לך, אתה בגן עדן, או שאתה בגיהנום. אין אופציה נוספת. זה לא שהעולם הזה הוא פרוזדור לעולם הבא, אלא העולם הזה הוא הגיהנום. זהו, פה זה גיהנום, גם אחר כך זה גיהנום, כן? ואני אגיד, זה לא משנה, אתה עם גוף, בלי גוף, עם אלוהים, בלי אלוהים, זה לא משנה. או שהאדם באופן אישי, סובייקטיבי, האדם באופן אישי, סובייקטיבי, חווה את המציאות כדבר אחד, דהיינו חווה את אלוהים וחווה בעצמו, ואז טוב לו, או שתמיד רע לו, או שהוא בגיהנום, זה כל הסיפור כולו. וזה לא משנה מצוות, עבירות, זה לא משנה מה אלוהים ייתן לך, מה הוא ייקח לך, גיהנום, גן עדן, זה הכל סיפורים. או שאתה חווה אחדות עם הבורא, בשכל הסובייקטיבי האישי שלך, או שאתה נמצא בגיהנום, זה כל הסיפור כולו. והבן אדם אומר, עדיין הוא בנים קטנים, הכוונה היא שהמוחין עדיין יהיו קטנים, המוח עדיין לא גדל של הבן אדם. ולא היה להם מה לאכול. מה הכוונה לא היה להם מה לאכול? אז אותם שני הילדים האלה שהוא בא, לא היה להם מה לאכול. מה הכוונה לא היה להם מה לאכול? לא היה להם מה לאכול. כי פשוטו, לא היה להם מזון. מזון, מה זה מזון? מזון זה מה שמחיה אותך. המזון זה מה שמחיה אותך. לא היה להם שום חיות, לא היה להם שום טעם בחיים, לא היה להם שום מאכלים. מה זה מאכלים? מאכלים זה מאכלים רוחניים. רבי נחמן אומר, נתן להם, בסיפור בבן תפילה, נתן להם לאכול במאכלים. איזה מאכלים נתן להם? אבל נתן להם שכל. איזה מאכלים יכול לתת להם? איזה אוכל הבעל תפילה יכול לתת לך לאכול? יכול לתת לך שכל. בן אדם רעב, הנשמה שלו רעבה, הוא מרגיש דיכאון, מרגיש זה. אז נותנים לו לאכול אוכל, איזה אוכל נותנים לו? נותנים לו שכל, נותנים לו תובנות, זה נקרא אוכל. ולא היה להם מה לאכול. עכשיו, רבי נחמן פה בעצם מתאר את מה שעובר על כל אחד ואחד, כן? כי כל אחד ואחד הוא הבן מלך, וכל אחד ואחד הוא המלך, וכל אחד ואחד הוא המלך שרצה שבנו ימלוך בחייו, וכל אחד ואחד הוא גם הבן מלך, וכל אחד ואחד הוא גם הבן מלך שירד במלוכה, וכל אחד ואחד יש לו גם את הבחינה של הזכר והנקבה, של שני ילדים האלה, וכל אחד ואחד הלך לאיבוד ביער, וכל אחד ואחד לפני שהוא יצא מהיער, לפני שהוא נהיה קבצן, לפני שהוא נהיה כמו הקבצנים, כל אחד ואחד אין לו מה לאכול, כי בן אדם לא יכול להחיות את עצמו, כי כל אחד יודע למה הוא לא יכול לאכול את עצמו. וצעקו ובוכו, ואז מה עושה האדם? ואז האדם, טוב, צועק ובוכה. למה צועק ובוכה? אינסטינקט. צועק ובוכה. רבי נחמן אומר, איך מולידים את המוחין, אם אתה רוצה שייכנס לך שכל לראש, מה אתה צריך לעשות? בצעקה. תצעק, ומרוב הצעקה ייכנס לך שכל. עכשיו, מה הכוונה תצעק? מה זה תצעק? תלך כמו משוגע ותצעק ברחובות, זה לא הכוונה. תצעק פירושו. שבתוך הלב שלך תצעק, תצעק פירושו ברצון, שתרצה בצעקה שמגיעה מקצה העולם ועד קצהו. אתה צריך כל כך לרצות לצאת מפה, כל כך לרצות את להגיע לשלמות, עד כדי כך שהצעקה הזאת תהיה מקצה אחד לקצה השני של העולם. מה זאת אומרת? שהרצון שלך ימלא את כל העולם, שלא תרצה שום דבר נוסף, רק את הדבר הזה, זה נקרא צעקה אינסופית. ואם תצעק ככה, הצעקה שלך תבקע את המחיצות, תבקע את המקיפים, תבקע את המקיפים של השכל, ותצליח להגיע אל הסוף, תצליח להבין אותו. אל תכריכם טובים באמת. וצעקו ובחו, כי לא היה להם מה לאכול. צעקו, אין לה מה לאכול. זה הכוונה שהאיסורים מקרבים את האדם, בגלל שלא היה לה מה לאכול. אז עכשיו הוא צועק. בתוך כך, בא אצלם בטלר. בא אליהם קבצן אחד עם עסקים שלו, שנושא בהם לחם. פתאום
בדרך כשהילד והדל נמצאים ביער בוכים, אוי, אין לנו מה לאכול, אנחנו רעפים, עומדים למות, שזה כמו בן אדם שכאילו אומר, רע לי, אין לי שום חשק לחיות, אני... זה אותו דבר, כן? פתאום, את מי הם פוגשים ביער? הם פוגשים איזה קבצן אחד. הקבצן בא עם עסקים שנושא בהם לחם. והתחילו אלו הבנים להתקרב אליו ולהיות כרוכים אחריו, אז הילדים האלה התחילו ללכת אחריו, ונתן להם לחם לאכול. זאת אומרת, בא אליהם הקבצן עם עסקים שלו, מי זה הקבצן? הקבצן הכוונה החכם, הצדיק האמת, החכם, החכם באמת, כל אחד שיקרא לחשבה על הפרוש. מה זה קבצן? תכף נסביר פה את הנושא, המהות של קבצן, יש, תכף נסביר את מהות הקבצן, היה קבצן עיוור, קבצן חרש, וכו' וכו'. כן, קבצן, הפשט של קבצן, הכוונה אני. אני עם עין, כן? מה זאת אומרת אני? מה שנקרא, המלכות נמצא בגלות, המלכות דלה וענייה. מה הכוונה? הכוונה שפתאום בא להם איזה משהו כזה פשוט, שכולם מזלזלים בו, אם עכשיו היינו רואים קבצן. היינו מזלזלים בו, ואם רואים קבצן עיוור, חרש, בלי ידיים, בלי רגליים, כבד פה, מגמגם, עם צוואר עקום, עם גיבנת על הגב, בכלל אומרים, זה גרוטה שייך לפח האשפה. זה נקרא קבצן. מה הכוונה קבצן? אחד כאילו מהדרג הנמוך נמוך. זאת אומרת, רבי נחמן מרמז לך, תדע לך שמה שיעזור לך לצאת פה מהסיפור, זה לא איזה פרופסור גדול, לא מישהו שנראה לך שהוא חכם גדול, אלא דווקא השכל הזה שנראה לך, מה זה השכל הזה? זה שטויות, עזוב, זה לא רציני, בלבלים את המוח. השכל הזה של הקבצן, אותו גנני שזורקים עליו אבנים, כפי שסופר בהמשך, הוא דווקא יעזור לך לצאת מה... לעזור לך לצאת פה מהברוך. לכן רבי נחמן אמר, בא אלי זה קבצן, כאילו, כי תזכרו, הקבצן תורשו המלכות שהיא דלה וענייה, דלת לה מגרמה כלום, בא אליהם כאילו איזה... עכשיו, ומתי דלת לה מגרמה כלום? כשהיא נפרדת מההוויה. אבל אם היא מחוברת לשורשה, אז יש לה, כן? כי והיה אור הלבנה, כאור החמה, זאת אומרת שגם הלבנה מהירה כמו שהחמה מהירה. עכשיו, הרעיון הוא שאצל האדם, זה מצטער עצמו כקבצן. הוא אומר, מה, בן אדם הזה זה קבצן, הוא פשוט, הוא לא מבין, מה השכל הזה? ואני גם אסביר יותר מזה, כן? אנחנו מדברים פה על השכל של האחדות. הקבצן הוא השכל של האחדות, ההבנה שהכל אחד. בן אדם במזור, זה טיפשות, מה אחד? זה אחד, מה, אתה לא מבין? אתה לא מבין שיש הבדל. נגיד בן אדם הולכים לפטר אותו, כן? הוא מתחיל ללחץ. ואז אתה אומר לו, והוא מרגיש שרע לו, וזה וזה וזה, ואז אתה אומר לו, תקשיב, אבל זה לא משנה יפטרו אותך או לא, זה אחד, מה, אתה לא יודע שזה אחד? ואיך זה טיפה שאתה עזור, מה, אתה לא מבין שזה משנה, ואם אני יפטרו אותי, לא יהיה לי מה לאכול, ואני אמות, והילדים שלי. זאת אומרת, הוא מזלזל בשכל של אחד. רבי נחמן אמר, ואין לו לאדם לדאוג אם יהיה לו מאוד עם לב, כי בין כך ובין כך יבלט עם אב בשדר. רבי נחמן אמר משפט מאוד חד, אמר אף אחד אסור לו לדאוג אם יהיה לו כסף או לא. אסור לך לדאוג אם יהיה לו כסף או לא, ואין לדאוג אם יהיה לו מאוד עם לב. למה? למה? למה אני לא צריך להיות מוטרד אם יהיה לי או לא יהיה לי כסף? למה? רבי נחמן אומר לך, אתה יודע למה? אתה יודע למה אתה לא צריך להיות מוטרד במצב הכספי שלך בבנק? כי בין כך ובין כך יבלט עם אב בשדר. כי רבי נחמן אומר, בכל מקרה, אתה תחיה אותו דבר. אם יהיה לך כסף או לא יהיה לך כסף, אתה תחיה אותו דבר. עכשיו רגע, מה זאת אומרת תחיה אותו דבר? אבל כל העולם כולו מבוסס על החשיבה כל איך תחיה, אם יהיה לך כסף, אתה תחיה שונה. כל הרעיון של העולם הזה, זה שככל שיש לך יותר כסף, החיים שלך כביכול שונים. רבי נחמן אומר, לא. בין כך ובין כך יבלטם הרבה שלה. זה לא משנה, אם יהיה לך כסף או לא יהיה לך כסף, בתאריך זה וזה, בשעה זה וזה, אתה תרגיש אותו דבר. רבי נחמן אומר, בכל מקרה אתה תחיה אותו דבר. עכשיו, זה שכל הפוך מכל השכל של העולם. רבי נחמן אומר לך, אם יהיה לך מהות או לא, שבעצם בשורשו הכוונה, אם יהיה לך לבושים או לא, אם יהיה לך מציאות כזו או אחרת, תחיה אותו דבר, כי זה לא משנה מה שקורה בחוץ, זה משנה מה שקורה בתוכך. אבל כל העולם כולו הפוך. זאת אומרת, נגיד שבן אדם עכשיו נגיד מפסיד את כל הכסף שלו, ומישהו בא אליו ואומר לו, והוא נכנס לתיקאון, וזה ופתאום בא אליו איזה אחד אומר לו, אתה יודע, מה אתה לחוץ כל כך? אז זה לא משנה, אתה בכל מקרה תחיה אותו דבר. איך הוא התייחס אליו? נגיד, זה טיפש, אתה לא מבין, אוף מפה, אתה לא יודע, עד שעבדתי, עד שהפסדתי את כל הכסף, הוא אומר, לא יודע, אבל זה לא משנה, אבל אתה תחיה אותו דבר בכל מקרה.
איך הוא מתייחס אליו? הוא יבזר אותו. זה נקרא קבצן. קבצן הכוונה אחד שאין לו כבוד. אתה מבזר אותו, אתה אומר, השכל הזה של האחדות זה שכל לא רציני, השכל הזה. אנחנו חכמים, אנחנו מבינים, אנחנו חכמים גדולים. המדינה של הממון, היו חכמים גדולים, איך תן לנו עוד שיטה לעשות עוד כסף, כן? הרעיון הוא שהקבצנים, בפרט חרש, עיוור וכו' וכו' וכו', מייצגים את הזלזול של בני אדם בפתרון הפשוט. כי כל הפסיכולוגים לדוגמה, עם כל הפסיכיאטרים, עם כל הרבנים, עם כל הפרופסורים בעולם, שכל הזמן הם מנסים לפתור בעיות, ובעיות הם פועלים בעיות, והם לא מצליחים. לא מצליחים, אז מה עושים? נותנים לך כדורים, מסממים לך, כן? או ניקח כדורים, מסמם אותך, לא תדע שיש לך בעיה, כמו, נגיד כואב לך הרגל, ניתן לך לכרוב בפנים, אז לא תכאב לך רגל ברוב שיכאב לך הפנים. הם דופקים לך את הגוף במקום אחר, ואז אתה לא מרגיש שכואב לך משהו אחר. אבל הם לא באמת מצליחים לפתור את הבעיה בשורשה, ולמה? כי הפתרון האמיתי הוא פשוט מדי. הפתרון האמיתי לכל הבעיות, מכל הסוגים, מכל המינים, מכל הווריאציות, שתבין שהכל אחד. אם תבין שזה אחד, אז לא יהיה לך שום בעיה בשום נושא. עכשיו, כביכול, אם תבין שזה אחד, זה השכל הכי טיפשי בעולם. מה זאת אומרת זה אחד? מה, אתה לא מבין שזה לא אחד? מה זאת אומרת זה אחד? איך בכלל אתה אומר שזה אחד? מה, אתה לא יודע שחי ומת זה שניים? אתה לא יודע שבריא וחולה זה שניים? אתה לא יודע שאם אני עם זוגיות או בלי זוגיות, עם כסף או בלי כסף, עם ילדים, בלי ילדים, אתה לא יודע שזה שניים? מה, אתה עד כדי כך טיפש, אתה אומר שזה אחד? זאת אומרת, אנשים מאוד מזלזלים בשכל הזה, ולא קולטים שקודם כל באמת זה אחד. אתה יכול עד מחר להגיד שזה לא אחד, אבל מה לעשות שזה אחד? זה אחד. הטמטום, הנפרדות של האדם, הוא יוצר אצלו את הוא יוצר אצלו את הנפרדות, אבל בצד האמת זה באמת אחד. וזה העניין של הקבצנים. רבי נחמן בעצם בא להגיד לך, תדע לך, מי שיושיע אותך זה יהיה קבצן. מי שיושיע אותך זה יהיה אחד שאתה תזלזל בו. רבי נחמן הביא את זה בכמה מקומות, גם בסיפור על הגנני. רבי נחמן הכניס את השכל הזה עוד פעם, מביא לך, אמר, תקשיב, אתה, ההוא שיכול להציל את המדינה, זה אחד שחושבים שהוא משוגע. שאפילו זורקים עליו אבנים, אומרים לו, אתה משוגע, והוא שיכול להציל אותך. גם בסיפור על הבעל תפילה, רבי נחמן אמר, גם הבעל תפילה הזה, כולם ביזו אותו, כולם, והוא יכול להציל אותך, גם אפילו בנושא של אמונה. רבי נחמן כותב, שבזמן אברהם אבינו, רבי נחמן כותב, כן, רבי נחמן כותב, דרך, בזמן אברהם אבינו, אנשים אמרו שאברהם אבינו הוא אפיקורוס, אמרו שאברהם אבינו הזה הוא אתאיסט, הוא כופר, הוא משומד, למה? כי עד תקופת אברהם אבינו, אנשים חשבו בצורה אחת, הם חשבו שהאבן זה האלוהים שלהם. פתאום אברהם אומר להם, לא, מה פתאום, אתה לא יודע שהאבן הזה זה לא אלוהים, יש אלוהים אחר. אמרו לו, מה פתאום, אתה כופר, אתה אתאיסט, אתה פה, אתה שם, מה רבי נחמן מרמז? הוא מרמז שהחשיבה של האנשים כל כך מעוותת לגבי אלוהים, שכשיבוא יום אחד ומישהו יספר למה זה אלוהים, אמיתי, יגידו לו, אתה אתאיסט, אתה כופר, כמו שאומרים לי, אומרים, אתה כופר, אתה אתאיסט. אנשים שעובדים אצבע אבן, שלוקחים איזה, מדמיינים איזה אלוהים, שהוא בעצם השטן, ומשתחווים אליו, אומרים לי שאני אתאיסט. וזה בכלל הפוך, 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 הפוך. מה הרחיק את הבן רב מהצדיק? מה גרם לבן הרב, בסיפור של הרב, מעשה מרב ובן יחיד, מה גרם לבן של הרב להתרחק מהצדיק? מה היה הקש ששבר את גב הגמל? שאמרו לו, מה, לא ראית שהצדיק הזה עשה עבירה? הוא בכלל לא צדיק, הצדיק הזה בכלל עשה עבירה. רבי נחמן מרמז לך, אתה יודע לך, השכל האמיתי, אתה תחשוב שהוא משוגע. כמו שאמרתי, הרמב״ם לדוגמה היה אתאיסט, למה? כי את השכל של אלוהים בכבודו בעצמו, הוא אמר שזה שיגעון. הקונספט הוא פשוט, רבי נחמן מרמז לך שתבין, מי שיעזור לך, הוא לא יראה חכם בעיניך, הוא דווקא יראה טיפש בעיניך. הוא יראה לך כזה, לא הגיוני מה שהבן אדם הזה אומר, משהו פה לא הגיוני לך. וזה, עכשיו, איך תבדיל, מה זה אומר, ללכת לבית המשוגעים, ולבקש מאיזה משוגע לעזור לך, יכול להיות, כן? הכוונה, אתה צריך באמת להקשיב לכל המשוגעים ולראות מה נכון. אבל בכל מקרה, רבי נחמן מרמז שתדע לך שמי שיעזור לך יהיה קבצן בעיניך. אתה תחשוב שהוא עיוור, אתה תחשוב שהוא חרש, אתה תחשוב ותחשוב ותחשוב, אבל כך בא אצלהם בטלר, אחד עם עסקים שלו שנושא בהם לחם, ואז בעצם
פתאום הם פוגשים את הקבצן, עם הסיכים שלו, שנושא בהם לחם. מה הכוונה? מה הכוונה בעצם קבצן שנושא לחם? הכוונה? התובנות, הנושא בהם לחם, הכוונה, התובנות של אותו חכם. והתחילו אל הבנים להתקרב אליו, להיות כרוכים אחריו. הכוונה היא, זה בעצם מרמז על הבנים, על השכל הקטן של האדם, על הכוחות המנוגדים שבו, שהם מתחילים להתחבר. למי מתחילים להתחבר? לקבצן. זאת אומרת, זה בעצם מרמז על האדם, על כל אדם, שהולך לאיבוד ביער, מרגיש שהוא רעב, זאת אומרת, מרגיש שחסר לו חיות, חסר לו שמחה, חסר לו עושר, חסר לו שלוות נפש, ואז הוא פתאום פוגש איזה קבצן, ואז פתאום הוא פוגש או בן אדם, זה כאילו יכול להיות בלבוש גשמי של בן אדם, וזה גם יכול להיות הוא פוגש את השכל. הוא פתאום פוגש את השכל של האחדות, שזה נקרא קבצן, אוקיי, הוא פוגש את השכל של האחדות, ואז שהשכל של האחדות הזה יש לו כל מיני תובנות, כל מיני תובנות, שזה הכוונה שהוא נושא את הסכים, את הסכים שלו עם הלחם. זאת אומרת, הוא כאילו פגשו איזה שכל מסוים, כל מיני תובנות, והתחילו אלו בנים להתקרב עליו ולהיות כרוכים אחריו. ואז השני ילדים האלה מתחילים ללכת אחרי אותו קבצן. הם עדיין לא זרקו את השכל לגמרי, הם עדיין לא עשו התקשרות לגמרי וכו' וכו', אבל הם מתחילים ללכת אחריו. מה זאת אומרת בפשוטו? הכוונה היא שהאדם מתחיל להתעניין בשכל של האחדות. והשכל של האחדות מלובש בעולם הזה בהרבה מאוד דברים, והאדם, בגלל הרעב שלו, בגלל שמשהו מציק לו מבחינה נפשית, הוא פתאום מגיע לשכל של האחדות ומתחיל ללכת אחריו. למרות שהוא עדיין לא מבין שזה השכל של האחדות, כן, אם אתה למה מבין שזה שכל של האחדות, אז הוא כבר היה באחדות. הכוונה היא שהאדם מגלה איזה קבצן כזה, איזה משהו מוזר כזה, שיש לו כל מיני תובנות, סכין עם לחם, ומתחיל ללכת אחר העבירות, בוא נראה מה הוא אומר, מה הוא חושב, וכו' וכו'. ונתן להם לחם לאכול, ואכלו. מה זה אותו קבצה? נתן לאותם שני ילדים, נתן להם לחם לאכול ואכלו, מה הכוונה? הכוונה היא שהשכל של החכם נתן לאותו שני ילדים, לאותו שכל קטן, נתן להם לאכול. ואכלו, זאת אומרת, הוא נותן לך איזה עצה, ואתה אוכל, ואתה אומר, אוקיי, טוב לי, העצה הזאת עובדת. אני רק יוסיף ויאמר, שגם הקבצן הזה, גם עליו כל הסיפור הזה עבר, כן, גם הקבצן, גם הוא היה מלך, הקבצן הזה, גם הוא היה מלך, וגם הוא רצה, וגם הוא הוליד בן, וגם הוא רצה שהבן שלו יהיה מלך. וגם הוא עצמו היה בן המלך, וגם הוא עצמו הלך לאיבוד, וגם הוא עצמו הלך לאיבוד ביער, וגם הוא עצמו פגש קבצן אחר. וכל אחד זה מלובש לו בכיוון אחר. רבי נחמן אומר, יש הרבה אבדות בעולם, יש בעולם שלנו הרבה אבדות. וכל אחד איכשהו נולד, הוא ישר מאבד משהו, ישר שוכח משהו, מאבד משהו. מה בן אדם מאבד? בן אדם מאבד את עצמו, בן אדם מאבד את הזהות שלו, בן אדם לא יודע מי הוא, בן אדם אומר, מי אני? מי אני? מה זה? אני גוף, אני נשמה, מה זה נשמה? חלק מאלוהים. מה זה אלוהים? זאת אומרת, אני חלק מאלוהים. אבל מה זה אלוהים? אם אני לא מבין מה זה אלוהים, ואני חלק ממנו, איך אני מבין את עצמי? איך אני יכול לעשות דברים בלי שאני מבין מי אני בכלל? והאדם בעצם הולך לאיבוד, ורבי נחמן אומר שהצדיק האמת, שהוא בעצם החכם האמיתי, כי באותו הקשר שם רבי נחמן הביא, נראה לי על הצדיק ועל החכם. כן, רבי נחמן אמר, כולם צריכים לנסוע לחכם לקחת את העבודה שלהם. כי רבי נחמן אומר שהחכם חיפש את העבודה של עצמו ומצא אותה. ואחרי שהוא מוצא את העבודה של עצמו, עכשיו בעצם אתה צריך לבוא אליו לקחת את העבודה שלך. אבל הוא יבדוק אותך לפני שהוא ייתן לך את העבודה שלך, וכל העבודות בעולם נמצאות אצלו. אבל לפני שהוא ייתן לך את העבודה, הוא יבדוק אם אתה לא שקרן. כי לפני שנותנים למישהו עבודה, בודקים שהוא לא משקר, בודקים שהעבודה באמת שלו. מה זה אומר? הכוונה היא שלפני שיתנו לך את השכל הגדול, יבדקו שאתה לא משקר, יבדקו שאתה באמת איש אמת, שאתה באמת רוצה את האמת. כי אם אתה לא באמת רוצה את האמת, תמשיך לחפש. אבל אם אתה באמת רוצה את האמת, אם אתה לא שקרן, אז יגלו לך את האמת, ואז באמת תבין שהכל אחד. ובמהות של העניין, הכוונה היא שאם אתה לא איש אמת, אתה לא תצליח להבין את השכל של האחדות, כי השכל של האחדות זה לא עוד שקר כמו כל השקרים שיש כאן, כן?
יש בעולם שלנו מלא שקרים, חשיבה חיובית, חשיבה שלילית, יהדות, נצרות, אסלאם, בודהיזם, כל מיני שקרים, קבלה, חסידות, ברסלב, יש הרבה שקרים, אליעד, יש הרבה שקרים בעולם, כן? הכנסתי גם את עצמי לבפנים שלא גדלו שזה, גם אני כלול בתוך השקרים של העולם. למה גם אני שקר? כי כל מה שאני אומר זה רק צמצומים, זה לא השורש, השורש זה משהו אחר, כל מה שאני אומר זה רק לבושים וזה רק הקדמות לשכל אחר שבן אדם צריך להבין אותו בכוחות עצמו. עכשיו, הרעיון הוא שכדי שאתה תבין את השכל הגדול, לשם כך אתה צריך להיות איש אמת, כי אם אתה לא תהיה איש אמת, כי האמת, האחדות של המציאות היא לא עוד שקר, זה לא עוד תיאוריה, זה האמת. אתה מחפש, פתאום מוצא את האמת. אתה לא מוצא עוד קומבינה, אתה מוצא את האמת האמיתית, כן? אבל כדי להכיל את זה, אתה צריך להיות אמיתי. כי אם אתה לא מספיק אמיתי, אם אתה כעצמך, אתה לא מספיק אמיתי, אתה לא תתחבר לזה. אתה תגיד, עזוב, זה לא רציני הדבר הזה, כן? אבל אם אתה תהיה אמיתי, כל כך אמיתי, תגיד, וואלה, זה באמת הדבר הזה. כי האמת ממגנטת לעצמה את האנשים האמיתיים. אם אתה נוחל, אתה ממשיך עם השקרים, עם הרבנים, עם המשיחים, עם המשוגעים, הפסיכולוגים, פרופסורים, ממשיך איתם. אבל אם אתה איש אמת, אתה קולט שהכל אחד. אז אם הכל אחד נגמר הסיפור, כן? ורבי נחמן אמר שכל אחד צריך לנסוע לחכם, לחזר אחר העבודה שלו. והחכם זה בעצם הקבצן הזה. אז אותו קבוצה נתן להם לחם לאכול ואכלו, זאת אומרת נתן להם איזה עצה ועשו את העצה הזאת. ושאל אותם, מאיכן באתם לכאן? איך באתם לכאן? מה אתם עושים כאן? כאילו חכם מתחיל לפתוח איתם דו-שיח. עכשיו כמובן שהקבוצה יודע מאיכן הם באו, הוא יודע את כל הסיפור, הוא גם יודע את הדרך החוץ המייר, הוא יודע את כל הסיפור. אבל הוא לא ישר ייתן לך את ה... ישר גיל, טוב בוא נרצה אותך מייר, למה? קודם כל כתה תהרוג אותו. אם הוא ישר מוציא אותך מהיער, אתה תגיד לו, לא, עזוב, אני רוצה להישאר ביער, כן? גם תכף אנחנו נראה שהם רצו ללכת איתו, הוא אמר להם, לא, אתם לא תבואו איתי, אתם תשארו בו ביער. תכף ניתן פה את העניין. בכל מקרה, שאל אותם, מאיכן באתם לכאן? הוא כאילו מתעניין בהם ככה, רצה לראות מה קורה איתם. מאיכן באתם לכאן? השיבו לו, אין לנו יודעים. מה זה מרמז? זה הקבצן שאל אותם, איך באתם לכאן? אמרו, אנחנו לא יודעים. זאת אומרת, זה כמו של מי ברא את העולם. אין לי מושג. אז הדתי אומר, מי ברא את העולם? אלוהים. כן, מי ברא את אלוהים? אין לי מושג. כי צריך לזכור, אמרתי, 100 פעם, נגיד 100 פעם ואחד, 1,000 פעם, 1,000,000 פעם, 1,000 פעם. אם רק שהבינו, בריאת העולם לא התרחשה כאשר אלוהים ברא את העולם. בריאת העולם התרחשה כאשר נוצרה האפשרות שיהיה עולם. כאשר נוצר הרצון של אלוהים. כאשר לאלוהים נוצרה היכולת לברוא את העולם. כאשר השינוי הראשון הוא עצמו בריאת העולם, כן? ומי יודע איך נוצר השינוי הראשון? מאיכן באת? מאיכן באת לכאן? כי השינוי הראשון זה כבר הבן מלך נפל. הבן מלך נפל מהמלוכה, המוחין הלכו לאיבוד ביער, וכו' וכו'. מי יודע מאיכן באת לכאן? מי יודע איך נוצר העולם? איך זה נוצר? איך מאין נהיה איש? איך נוצר? שואל אותם, מאיכן באתם לכאן? ושיבו אינם יודעים. עכשיו, או באנלוגיה דומה, שואלים אינם, מה אתה רוצה? מה אתה באמת רוצה? אומר, אני רוצה להרגיש טוב. כן, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? למה? מה יש לך כל כך שאתה רוצה להרגיש טוב? מה, החיים לא טובים? למה אתה רוצה להרגיש טוב? מה השיגעון שלך? למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא ככה ולא אחרת? זאת אומרת, אין לנו יודעים? לא יודע. שואלים משום איפה באות המחשבות שלך? למה אתה חושב דווקא ככה ולא אחרת? אין לי מושג? לא יודע. כי הטיפשים חושבים שיש להם, מושג, כן? מה זאת אומרת? אני רוצה, אני עושה. מה זאת אומרת? מה, אתה לא יודע שאני רוצה ואני עושה? הם בכלל גאונים גדולים במרכאות כמובן. אבל מי שקצת חוקר פנימה, מבין שאין לו מושג מה קורה איתו. אתה חי חיים שלמים, אין לך מושג למה אתה חי, אין לך מושג למה אתה קיים בכלל, איך אתה קיים, מי אתה, מאיכן באת מכאן, מה... מה אתה עושה כאן בכלל? מי אתה? איך התודעה שלך קיימת? מה יוצר אותה? מה מהווה אותה? מה גורם לכך שבכלל יהיה לך רצונות? מה קורה כאן? לכאן אתה צועד לעולם הבא? כן, ומה יש בעולם הבא? כאילו, לקבר? אז בשביל מה אתה כל כך מתאמץ אם אתה בסוף מת?
כי הבן אדם מתאמץ ומתאמץ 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 ובסוף מת. זה הגיוני? לא הגיוני. אתה מתאמץ, וקם, ועובד, ועושה פרויקט, וזה וזה וזה, ובסוף אתה מת. אז מה ההיגיון? משוגע. והם כאילו מתאמץ על משהו שהוא יודע מראש שיקחו לו אותו. פסיכי גמור. והמשוגעים של, של העולם הבא, אלה שמפנטזים על גן עדן, פנטזים, גן עדן, גן עדן, ומה יש בגן עדן? כן, אוקיי, נגיד שעכשיו עשית מצוות והגעת לגן עדן, אוקיי, ואז מה? עכשיו אתה בגן עדן ועכשיו אתה לומד תורה. כן, בגן עדן ואז נלמד תורה קודם, אוקיי. אז נלמד תורה, כן, עכשיו מה? מה עכשיו? לאיפה מתקדמים מכאן? מה תכלית החיים? כי מילא פה אתה משקר את עצמך שהתכלית זה העולם הבא? פה העולם הבא מה תשקר? מה שם תגיד? שהתכלית זה העולם הבא אחד אחר? מה העניין? זה נקרא, מאיכן באתם לכאן? כאילו, מה הסיבה שאתם כאן? מה הסיבה? מה התכלית? מה קורה? והשיבו לו, אין לנו יודעים, אנחנו לא יודעים. כי היו בנים קטנים כנעל, כי השכל שלהם עדיין היה קטן, והתחיל, ודרך אגב אפשר לומר, שהבטלר הזה, הוא גם היה באותה מדינה, והוא גם ברח. הוא גם ברח עם כולם, אבל הוא לא היה קטן. השכל שלו לא היה קטן, והוא ידע מאיפה הוא ברח, הוא ידע מי הוא, והוא ידע למה הוא. זה העניין. זאת אומרת, הם בשכל הקטן לא הבינו את מה שהשכל הגדול הבין, את כל ההשתלשלות של האחדות, של נפרדה וכו' וכו' וכו'. והתחיל ללך מהם, ואז פתאום התחיל ללך מהם. זאת אומרת, פתאום הקבצה מתחיל ללכת להתרחק מהילדים האלה. מה זה מרמז? הכוונה היא שם. והתחיל ללך, ביקשו ממנו שיקח אותם עמו. ואז הילדים אמרו לו, קח אותנו איתך. אתה מכיר, אתה אדם גדול, איש מבוגר, אתה יודע את הדרך. אנחנו רואים שאתה שולט פה ביער, יש לך מזון, יש לך זה, קח אותנו, תוציא אותנו מפה. ואמר להם, את זה, אני רוצה שתלכו עמי. לא, זה לא. אגרתי לך לאכול, אבל אני לא רוצה שתבואו, לא רוצה שתבואו איתי. לא רוצה שתבואו איתי. למה לא רוצה שיבואו איתו? מה העניין? אז רבי נחמן מבאר, יש בזה כל מיני בחינות, כן, בעניין הזה. אבל מה שרבי נחמן ביאר, הוא אומר שתמיד צריך להשאיר לך בחירה חופשית. לראות שאתה באמת רוצה. כי הילדים האלה, מה קרה איתם? הקבצן הלך מהם, כן? הקבצן אמרו, אנחנו רוצים לבוא איתך. אמר להם, לא, אני לא רוצה שתבוא איתי. והלך. תכף רבי נחמן אומר שהקבצן הלך, ואז הם עוד פעם יהיו רעבים. וזה אומר שהם לא באמת רצו ללכת, שהם לא באמת רצו ללכת איתו. כי אם הם באמת היו רוצים ללכת איתו, הם לא היו נותנים לו ללכת. הם היו קופצים על הראש, תופסים אותו ברגליים, תופסים אותו בידיים, ואומרים, אתה לא זז מכאן בלעדינו. וגם הוא בועט בהם, לא משנה. אנחנו פה ביער לא נשארים. מבחינתנו זה, ביער הזה זה למות. אז מה הטעם שנשאר בו ביער? אנחנו רוצים לצאת מהיער בכל מחיר. אם הם היו עושים את זה, היה מוציא אותם מהיער, לא היה שום בעיה. אבל הם לא באמת רצו לצאת מהיער. כמו בסיפור על משה, עוד פעם, יכול להיות שמשה לא היה ולא נברא. אבל בסיפור על משה, שמסופר, שאלוהים אמר לו, שהוא אמר לאלוהים, הרי נעד כבודיך, אני רוצה לראות אותך. כאילו כמו הילדים האלה, אמרו לו, בוא נלך איתך. אמר לו אלוהים, לא, לא הראה לי אדם וחי. אז מה משה עשה? אמר אותו, אוקיי, לא הראה לי אדם וחי, לא הראה לך. מה נעשה, אני מתווכח עם אלוהים? לא הגיע, אני מתווכח עם אלוהים? טוב. בוא נגיד שאמר לו, הודיע לי נעד דרכך. אז מה אלוהים? אמר לו, אני רוצה להבין אותך משה לאלוהים. אז אלוהים אמר לו, לא. אמר לו, שתוק, ככה היה במחשבה לפניי. תקשיב, אתה לא יכול לשאול את זה, ככה אני חושב וזהו. אז מה עשה משה? שתק. בוא נגיד, אלוהים, משה רצה להיכנס לארץ ישראל. התפלל. אלוהים אמר לו, לא, אל תוסיף לדבר אליי עוד בדבר הזה, אל תתפלל יותר. מה עשה משה? שתק. למה? כי הוא לא באמת רצה להגיע לארץ. הוא לא באמת רצה לגלות את השכל האלה. הוא, כפי שזמן, הוא היה לו גאווה, כמו כולם. מעדיף להישאר פה בעולם הזה, מעדיף למלוך, מעדיף את האגו, אומר, עזוב, תן לי פה, פה אני מכיר, עזוב, טוב לי פה. אלוהים אומר, אתה רוצה לראות אותי? תעשה מסירות נפש. אני אגיד לך לא,
אתה תתעקש, ואז אני אגיד לך לא, אתה תתעקש, ואז אני אגיד לך אי אפשר, ואז אתה תתעקש, ואז אני אגיד לך, אבל אין אפשרות, אבל אין אפשרות לראות, אין אפשרות להבין את מה ששמע על השכל, אין אפשרות, מה, אתה לא מבין, לא יודע לי אדם וכה, אתה לא יכול בשכל אנושי להבין את מה ששמע על השכל. אתה תתעקש בכל זאת, ובכל זאת, ובכל זאת, ובכל זאת, ואם באמת תרצה תקבל, אבל אם לא באמת תרצה, אתה תישאר ביער. למה? ולמה? ולמה זה עובד ככה? איך הסברתי קודם? עד לראש אחיך אותו, עד שתדרשנו שאינו רמאי. מה זאת אומרת? כי אם אתה לא באמת תרצה לצאת מפה, אי אפשר להוציא אותך מפה. כי אתה, כי זה לא אמונה. צריך להבין את זה טוב טוב את הנושא הזה, כן? לא מדובר פה על אמונה. אם היה מדובר על אמונה, דהיינו, אם כדי לצאת מפה היה צריך להאמין במשהו, טוב, אז נגיד לך במה אתה צריך להאמין, תאמין וזהו, מה הבעיה? תאמין, הנה פתרנו את הבעיה. כדי לצאת מפה, כדי שהבן אדם יהיה בשכל של האחדות, הוא צריך להבין משהו, אוקיי? להבין, מתוכו הוא צריך להבין את הדבר הזה. אין פה אפשרות לשקרים, אתה לא יכול לשקר, אתה יכול לשקר את כולם, כן? את עצמך אתה לא יכול לשקר, או שהבנת או שלא הבנת. זה לא עניין של, טוב, בוא נאמין במשהו מסוים, זה עניין של הבנה, אתה צריך להבין את הדבר הזה. אבל כדי להבין אותו, אתה חייב באמת לרצות להבין אותו, אם אתה לא באמת ירצה להבין אותו, אתה לא תבין אותו. אתה יכול לספר סיפורים מכאן מהתודעה החדשה. אתה יכול לספר שאתה מאוד רוצה ולהתפלל את כל התפילות כמו שמשה התפלל, ולעשות צומות, תעניות, מה שבא לך בראש, לעשות מצוות וסדנאות ומדיטציות, לא משנה. אבל האם אתה באמת כל כולך רוצה אך ורק את האמת? או שאתה רוצה הערה רוחנית, חיים טובים, עושר נצחי, סיפורים כאלה, מה אתה רוצה? אתה רוצה לדעת את האמת או שאתה רוצה כל מיני דברים כאלה ואחרים, שכל אחד ישאל את עצמו, למה אני רוצה לדעת את האמת? למה אני רוצה? מה הסיבה שבגללה אני רוצה לדעת את האמת? כן, למה באמת אתה רוצה לדעת את האמת? וכל התשובות לא טובות. כי כל סיבה שיש לך למה אתה רוצה לדעת את האמת, היא בעצם אומרת שאתה לא באמת רוצה לדעת את האמת. כי התשובה היחידה הלגיטימית ללמה אתה רוצה לדעת את האמת, היא כדי לדעת את האמת. אני רוצה לדעת מה האמת. האם יש אלוהים או אין אלוהים? מה האמת? אין לי אינטרס. לא אכפת לי אם יש או אין. לא אכפת לי, אני רוצה, אוכל נגיד, לבדוק את זה. יש או אין. מה האמת? בלי שום אינטרס. מה האמת? יש עולם או אין עולם? מה האמת? יש בחירה או אין בחירה? מה האמת? אלוהים הוא טוב או רע? מה האמת? המציאות טובה או רע? מה האמת? מאיפה באים הרצונות שלי? מה האמת? הכל אקראי או הכל סיבתי? מה האמת? אם אתה באמת תרצה לדעת את האמת, אם אתה באמת תרצה לצאת מהיער, אתה תצא מהיער. אבל אם לא תרצה, טוב, מה אפשר לעשות? אתה לא רוצה, כי אתה צריך להכיל את זה. והיכולת שלך להכיל את הדבר היא אך ורק על ידי הרצון. כי אם אתה לא רוצה, איך תבין? אם אתה לא רוצה, כי זה לא אמונה, זה לא שקר, לא מדובר פה על שקר. זה לא עוד שקר. האחדות, השכל של האחדות, זה לא עוד שקר, כן? זה ההבנה אמיתית של הדברים, ואי אפשר לשקר פה, כי אם היה נגיד יהדות, טוב בוא נשקר שנאמין באלוהים, אם נצרות יאללה בוא נאמין בישו, בוא נאמין במוחמד, בוא נכפור בכולם, גם האתאיסטים, החילונים, לא מדבר על האתאיסטים הדתיים, מדבר על האתאיסטים החילונים עכשיו, גם הם מאמינים, כן? זה לא שהם חקרו ובדקו והוכיחו לדוגמה שאין אלוהים, הם מוכיחים לך שאי אפשר להוכיח שיש, נגיד, אף אחד לא הוכיח שאין, כן? אף אחד לא באמת, יש לו הבנה מלאה של כל המציאות, בכל הזמן, בכל המקומות. הם אומרים, לא מצאנו שיש, אז אין. אוקיי, בדתיים אומרים, הפוך, נראה לנו שיש, אז יש, כן? אף אחד אין לו באמת הבנה מוחלטת של הכל. אף אחד אין הבנה מוחלטת של הכל, וגם כי גם הדתיים אומרים, כן, יש. ומי ברא את הרצון של אלוהים, ואיך נברא הרצון שלו? ואיך נברא היכולת שלו, ואיך נברא הפוטנציאל, ואיך זה נברא. צריך להבין, אפילו זה שיש אפשרות שיהיה עולם, גם זה כבר בריאת העולם. כי האפשרות שיהיה משהו שהוא לא אלוהים, הוא צמצום של אלוהים. אז אפילו זה שיש אפשרות שיהיה עולם, גם האפשרות הייתה צריכה להיברא.
כי בהתחלה היה רק ישות אחת, ואין שום אפשרות, יש רק ישות אחת, אז מה שייך שיהיה אפשרות שיהיה עולם? הרי יש רק ישות אחת. היה עובב יהיה, נצחי, אינסופי, לא שייך שיהיה אפילו אפשרות שיהיה עוד משהו חוץ מאלוהים, ופתאום קיימת אפשרות שיהיה אלוהים. אפילו את האפשרות היה צריך לברוא. מי מבין למה, איך האפשרות לבריאת העולם נוצרה? איך נוצרה האפשרות? ככה שאף אחד לא באמת מבין. עכשיו, לא מדובר פה על השקל, מדובר פה על משהו אמיתי. ואם אתה לא תרצה לצאת מהיער, אתה תישאר ביער. זה הסיפור. הקבצן, אתה רוצה ללכת איתו, נראה לך שהוא מגליב, אתה אומר, וואלה, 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 קח אותי החוצה. קח אותי לארץ ישראל. לא ניקח אותך. אם תתעקש, ניקח אותך. כי אם לא תתעקש, אתה בכל מקרה לא תבין מה רוצים ממך, ואתה לא תכיל את זה. מסופר רבי נחמן שרצה לנסוע לארץ ישראל. ואז יום אחד מישהו בא ואמר לו, תקשיב, כשאתה נוסע לארץ ישראל, קח אותי איתך. אני רוצה לבוא איתך ביחד. אז רבי נחמן אמר לו, מה יצא לך להגיע לארץ ישראל? אז הוא אומר לו, תראה, ארץ ישראל, צריך. אז רבי נחמן אמר לו, אם היית רוצה להגיע לארץ ישראל, לא היית מחכה לי. מה אתה מחכה לי? מה אתה מחכה לי? אם אתה באמת רוצה להגיע לארץ ישראל, לך בכוחות עצמך, תתחיל לצעוד ברגל. מי שרוצה להגיע לארץ ישראל, צריך לצעוד לשם ברגל, צעד אחרי צעד, שעל אחרי שעל, עד כלות הנשמה. כלות הנשמה והנשימה. אם אתה, יש לך טיפה אחת של כוח, אבל אתה לא הולך לארץ ישראל, אתה לא באמת רוצה את ארץ ישראל, אתה סתם מבלבל את המוח. מה זה ארץ ישראל? ארץ ישראל הכוונה שכל של האחדות. למרות שרבי נחמן אמר שזה ארץ ישראל הגשמי, בסדר? כי הכסיל ששאל אותו את השאלה, לא רצה את האמת, מה אכפת לו מה האמת? שאל שאלה, אז רבי נחמן נתן את התשובה לפי שכלו, כמו שאמר לו, כמו שרבי נחמן יום אחד אמר לרבי נחמן, להיות רב שם? אמר לו כן. אמר לו להיות רב? אמר לו כן. אמר לו באמת? אמר לו כן. אז הרבי נחמן אמר לו, באמת לאמיתה? אמר לו לא, באמת לאמיתה לא. שלא יודעת, גם רבי נחמן היה נותן לך תשובות לפי מה שאתה רוצה. יום אחד היה איזה כסיל אחד אחר שבא לרבי נחמן, אמר לו, רבי, מה לעשות? מה התכוונת באיזה עניין? אז רבי נחמן אמר לו, תקשיב, תקמת את הספר שלי איך שאתה רוצה, רק אל תסתם בשולחן ארוך. עכשיו, למה הוא אמר לו את זה? רבי נחמן אפילו לא משתין על השולחן ארוך. מי זה שולחן ארוך בכלל? על משה הוא לא משתין. רבי נחמן אמר, אני יותר גבוה ממשה, אני רק נסמך עליו, אני עושה לו פור רוח, אני הגדול הוא הקטן. על אלוהים של היהודים רבי נחמן יותר גדול ממנו. אז למה שרבי נחמן יגיד לו, תקמת את הספר של איך שאתה רוצה, רק אל תסתה בשולחן ארוך? מה הסיבה? מה לרבי נחמן לשולחן ארוך בכלל? אז רבי נחמן אמר בפירוש שכל התורה, אפילו החומש, זה בכלל לא תורת השם. זה בכלל לא תורת השם, רבי נחמן אומר, זה רק על שם המושאל, כמו קוף ליד בן אדם. שורים בתורה, הנה הוא דומה לבן אדם. אז רבי נחמן אומר, התורה של היהודים זה כמו קוף ליד התורה האמיתית של אלוהים, שהיא משהו אחר בכלל, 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 בכלל. אז מה פתאום רבי נחמן אומר לו, אל תשתה משולחן ארוך. כי אותו כסיל, זה מה שהוא רצה לשמוע. האם יש ברסלבי אחד או חסיד אחד שמוכן לומר שאם רבי נחמן היה אומר לו לכפור באלוהים היהודי, הוא היה שומע לרבי נחמן? ברור שלא, אם רבי נחמן היה אומר כזה דבר, היו אומרים שהוא אתאיסט, שהוא כופר, שהוא משומד, שהוא וכו' וכו'. בדיוק מה שאומר עליי. מה אני אומר? אני מסביר להם, תקשיבו, אתם כופרים באלוהים האמיתי, יש אלוהים מעל האלוהים שלכם. אתם משתחווים לשטן, אז מה אומרים לי, אתה כופר, אתה אתאיסט, אתה פה, אתה שם, כן? אם רבי נחמן היה אומר להם את זה, אומרים אותו דבר, מה זה מה? כי יש לו זקן? אז הנה, נגיד שאתה נשים זקן. ואני אגיד את זה, תקשיבו לי? גם לא תקשיבו לי. אז מה, בגלל שהוא הנכד של הבעל שם טוב, אז מה, היו אומרים הנכד של הבעל שם טוב, השתגע, יצא לתרבות רעה, נפל בחלל הפנות, כל מיני שטויות כאלה ואחרות, כן, לא באמת מחפשים את האמת. כשאתה לא מחפש את האמת, אתה שואל מה לעשות, אומרים לך, טוב, מפי שכלך, תצמד לשולחן ארוך. זה מה שרצית, זה מה שרצית לשמוע, זה מה ששמעת. בדבר של מסירות נפש, הצדיק תמיד ייתן לך לפי מה שאתה רוצה, הוא אף פעם לא ייתן לך מעבר. אתה, אם אתה צריך להתאמץ בשביל זה, הצדיק, אם זה כביכול מסירות נפש, הוא יגיד לך, עזוב, ילך עם השכל שלך, כי אתה לא באמת רוצה, אתה לא תהיה מסוגל להכיל את זה. אם היית מסוגל להכיל את זה, היו אומרים לך, אבל אתה לא מסוגל להכיל את זה. אם רבי נחמן אמר לו את הבנם, תקשיב, תקשיב לספר שלי וזרוק את כל הספרים לים. כפי שרבי נחמן ניסה לרמוז, הוא אמר, עכשיו שיצא הספר שלי, לא צריך ללמוד כי אם את הספר שלי. כי אם את הספר שלי, רבי נחמן אמר להם, זה רמז, לא,
אמרה, תקשיבו, זרקו את כל הספרים שלכם לים, את התורה, את החומש, את הגמרא, את המשנה, את כל הפלסף שלכם, זרקו אותו לים, יש פה עכשיו ספר שיחדש, יסבר, יסדר לכם את הכל. כי אני יותר גדול מכולם, מכולם, מכולם. השכל הזה מהשכל מלפני אדם הראשון, מהם סוף עצמו. אבל מה, מישהו עשה את זה? אז הם מתווכחים, מה רבי נחמן התכוון? ללמוד רק את הספר שלו, רק פה, רק. כל הם מתווכחים. הם לא באמת רוצים את האמת, הם רוצים להתווכח, אז הם מתווכחים. רבי נחמן אמר, מי שאין לו במה לקנות את הספר שלי, שימכור את כל הספרים שבבית שלו ושיקנה את הספר שלי. ואם אין לו ספרים בבית, שימכור את הכרית מתחת לראש שלו, ושיקנה את הספר שלי. ואני אגיד, ואם אין לך כרית, תמכור את עצמך לעת, אל תאכל ותקנה את הספר. ואם אין לך מה לאכול, אז תמכור את עצמך לעבד, לעבד, תמכור את עצמך לעבד, לשטן אפילו, תעבוד אצלו לנצח, העיקר שתקנה את הספר ותלמד ותקבל שכל ותבין מה קורה איתך. ורבי נחמן בעצם רמז שם, שאין שום משמעות לכל הספרים, אבל, חוץ מהספר שלו, אין שום משמעות לשום ספר, אבל, כמובן שהשמיטו את זה, כן? הרי הם לא מספיק אמיצים ללכת אחרי רבי נחמן וישב במים. אז הם באמת השמיטו את זה, השמיטו את הפסקה שאומרת תמכור את כל הספרים ותקנה את הליקוט המורה. השמיטו את הפסקה, אמר, כי הם לא באמת הולכים אחרי רבי נחמן עד הסוף. רבי נחמן יותר מפעם אחת אמר, אני מעל משה. אני מעל, כל מה שמשה סיפר לך אני מעליו. הוא לא משתווה איתי, משהו סיפר לך אני מעליו. אבל את זה השמיטו, את הפסקאות האלה השמיטו אותם, צנזרו אותם. למה? כי הם לא באמת רצו את האמת. עכשיו יגידו, כן, בגלל המחלוקת, כל חרטבונות. גם אלה ששמעו את זה, גם הם לא הקשיבו לזה. האם מישהו מכל התלמידים של רבי נחמן באמת חושב שרבי נחמן גדול למשה רבנו, ולומד רק את רבי נחמן, ולא שום ספר אחר, בלי שום שכל אחר, מבחינתו אין שום משמעות לתורה של היהודים, רק לשכל של רבי נחמן, מה שתמיד אומרים, כן, אבל גם היהדות. אז אתה לא באמת הולך אחרי רבי נחמן, אתה הולך גם אחרי הרוחמות שלך. יש בזה עוד הרבה עניינים, אבל בין כך ובין כך, הפואנטה היא פשוטה. אם אתה לא תרצה לצאת מהיער, אתה תישאר ביער. יש לך בחירה חופשית, אנחנו לא נגדך, אתה רוצה להישאר בגיהנום, תשאר בגיהנום, לא נגדך. לכן, וביקשו ממנו שייקח אותם עמו, כי הם ראו פתאום שהוא מתרחק, זאת אומרת, הוא הביא להם איזה עצה, הצליחו לאכול, נהיו שבעים, אמר להם, איך באתם לכאן? כאילו, רצה לעורר אותם, רצה לגעת להם בנקודה, שיגידו לו, קח אותנו מפה, לא מוכן להתפשר, תוציא אותנו מפה. ושיבו לו, אין לנו יודעים, אמרו, אנחנו לא יודעים איך באנו לפה, לא יודעים מה התכלית, לא, אין לנו מושג, מי אתה, מה אתה, מי ברא את אלוהים, מי זה, אין לי מושג, לא יודע. כי הוא בנים קטנים, והתחיל ללך מהם, אז פתאום התחיל ללך מהם, מה הכוונה התחיל ללך מהם? הכוונה היא שהם ראו שהוא מתחיל להתרחק מהם, פתאום ראו, רגע, אבל השכל הגדול, אבל העצה שנתת לנו, איך אפשר אנחנו מיישמים אותה בעוד מקרים, בעוד מצבים? וביקשו ממנו שיקח אותה ממנו, ואמר להם, את זה, אני רוצה שתלכו איתי, לא, אל תבוא איתי, אני לא רוצה שתבוא איתי, אני נתתי לכם לחם, אבל אל תבוא איתי. מה הכוונה? הכוונה שהוא נתן להם שכל, נתן להם עצות. אבל אם אתה רוצה לצאת מהיער, אז אתה באמת צריך לרצות לצאת מהיער. כי אם לא תרצה לצאת מהיער, זה לא יעזור לך. לכן מה שהם עוד צריכים לעשות, זה לתפוס אותו בידיים וברגליים, ולעמוד חומה ושום דבר. לעבור, יש הר של אש, לעבור דרך ההר של אש, כפי שרבי נחמן אומר, יש הר של אש, ואתה צריך לעבור דרכו. תעבור דרך ההר של אש, לא אכפת לך כלום. עכשיו אם לא רואה בעיניים, רצון אין סוף, לא אכפת לך משום דבר. אם ככה, הוא היה מוציא אותך, אבל הם לא באמת רצו. ותוך כך, הסתכלו, והנה הוא עיוור. אז פתאום, שני הלבים האלה מסתכלים, אומרים, אה, תראה, הקבצן הזה, שנתן לנו לאכול, הוא בכלל עיוור. והיה אצלם פלא, מאחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללך? זאת אומרת, אם הוא עיוור, איך הוא בכלל יודע ללכת? איך הוא הולך בים אם הוא עיוור? ובאמת הוא חידוש מה שהאחר שלהם זאת, כי עדיין היו בנים קטנים, רק שהיו בנים חכמים, והיה פלא אצלם כנל. מה הכוונה פה בסיפור? בתוך כך, תוך כדי שהם באינטראקציה עם הקבצן הזה, תוך כדי שהבן אדם נמצא באינטראקציה עם השכל של האחדות, שהוא עדיין חושב שהוא קבצן, פתאום הסתכלו, בוא נבין מה זה השכל הזה? מה הוא רוצה? מה הוא אומר?
ופתאום הסתכלו, והנה הוא עיוור. ואז פתאום אמרו, רגע, הוא עיוור. מה הכוונה עיוור? כי עיוור, זאת אומרת, אם קודם חשבו שהוא קבצן, עכשיו הם עוד חושבים שהוא קבצן עיוור. כי אם קודם הוא היה נחות ביניהם, עכשיו בכלל הוא עוד יותר נחות. למה הוא עוד יותר נחות? הוא קבצן עיוור. מה הכוונה עיוור? זה אחד שלא רואה. הוא לא רואה, הוא לא מבין שום דבר. אומרים, הבן אדם הזה לא מבין כלום. אין לו שום הבנה, הוא מלא סתירות, לא מבין את עצמו, מסבך, הופך, אין לו שום דעה משל עצמו, אומר שמה שהוא אומר זה לא נכון. הבן אדם עיוור לגמרי, לא מבין שום דבר הבן אדם, שום דבר הוא לא מבין. זה נקרא קבצן עיוור, עיוור הכוונה, בעל חוסר יכולת התמצאות, אין לו יכולת התמצאות, הוא לא מבין. מה, הוא לא מבין? אנחנו פה נלחמים ומתווכחים, מי יהיה, זה יהיה, זה יהיה. והוא אומר, עזוב, זה לא משנה בכלל. מה זה משנה? כך הוא קרה, הוא לא מבין, הבן אדם הזה לא מבין, הבן אדם הזה עיוור, הוא לא רואה. הוא לא רואה, אין לו רגישות, הוא לא מבין, הוא כנראה משהו נדפק לו בראש, הוא לא, הבן אדם הזה עיוור. והיה אצלם פלא, אחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללך? זאת אומרת שכביכול, לא רק שם חסרות שהוא קבצן, שם חסרות שהוא קבצן עיוור, הוא אומר, בן אדם הזה בכלל לא מבין שום דבר. ואז זה עדיין פלא, רגע, מאחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללך? אז אם הוא עיוור, אז איך הוא בכלל בעד לכאן? איך הוא בכלל נתן לנו לכם? איך? איך הוא נתן לנו לכם? כי אם הוא באמת לא מבין שום דבר, אז איך זה פתאום, אז איך זה שיש לו כל מיני עצות שעובדות לנו? איך זה פתאום שיש לו לחם שעובד לנו? איך זה עובד? ובאמת, כי רבי נחמן אומר, שרבי נחמן אומר משהו מעניין, רבי נחמן אומר שאנשים חושבים שככל שהצדיק גדול יותר במעלה, כך הוא פחות מבין בענייני העולם. אנשים חושבים שהצדיק הוא, הוא, הוא מאוד רוחני, הוא מאוד לא קשור כביכול לענייני העולם, אז הוא לא מבין שום דבר במה שקורה פה בעולם. ורבי נחמן אומר, לא. ככל שהצדיק הוא יותר גדול, ככה בעצם הוא מבין עוד יותר בענייני העולם הזה. זאת אומרת, ככל שהאדם יותר עיוור מענייני העולם, ככל שהוא מסתכל, כך הוא בעצם מסתכל על הדברים יותר מבחוץ, אז הוא מבין עוד יותר טוב את ענייני העולם. זה כאילו בהפוך, זאת אומרת, ככל שהוא כביכול לא מחובר, כך הוא בעצם מבין עוד יותר את ענייני העולם. וכמובן שזה תלוי. זה תלוי אם הוא צדיק אמיתי או לא. כי אם הוא לא צדיק אמיתי, זאת אומרת, אם הוא לא חכם אמיתי, אז הוא רק רחוק מהעולם, אבל הוא לא מבין את העולם, כי הוא עדיין בניגוד אינטרסים עם העולם, מבחינתו יש אחדות ונפרדות, הוא כולם בורח מעולם, כמו אנשים הרוחניקים, שהם רק בורחים מהעולם, הם לא מבינים שום דבר בענייני העולם. נגיד הרבה אנשים רוחניים, תגיד לו בוא תעשה ביזנס, הוא לא מבין. בוא תעשה איזה משהו בפיזיקה, הוא לא מבין. בוא תעשה איזה משהו, הוא לא מבין. הוא מבין ברוחניות שלו, במנטרות שלו, בשיגונות שלו, בלבלבל את המוח, במדיטציות. הוא מבין בלהסביר לך למה, למה מה שאתה עושה זה לא טוב, וזה הוא מבין. אבל בענייני העולם, האם הוא גם מבין את השכל של העולם, וזה הוא לא מבין. אבל הצדיק האמיתי, הוא נמצא מחוץ לתמונה, הוא מכיל בתוכו את הכל. אין אצלו הבדל בין, בין גשמיות לרוחניות. מה ההבדל? אין שום הבדל. כל מה שקיים זה רק גשמיות, וכל הגשמיות היא רק רוחנית. זה אחד, אין בכלל הבדל בין גשמיות לרוחניות, ולכן הוא מבין את כל התהליכים של ענייני העולם, בדיוק כמו שהוא מבין את כל התהליכים הרוחניים, כי זה אותו דבר, מה ההבדל בכלל? אין שום הבדל. והיה אצלם פלא, מאחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללכת? זאת אומרת, מאחר שהוא עיוור, איך בעצם הוא יודע ללכת? איך בכלל הוא נותן לנו עצות? ובאמת, רבי נחמן אומר, הוא חידוש מה שהיה קשה להם זאת. רבי נחמן פה מפרגן, אומר, זה באמת היה חידוש. כי בעצם פה קלטו, כי הם עדיין היו קטנים, אבל הם היו חכמים, והפלא אצלם כנעת, כי הם קלטו רגע, למרות שנדמה לנו שהוא קבצן ושהוא עיוור, אף על פי כן כנראה שהוא לא באמת עיוור. כי הם קלטו את העניין, אמרו נכון, שהסתכלו והנה הוא עיוור, ראו שהוא עיוור. אבל אף על פי כן, הם ידעו שבתוכם עליהם התנוצצות, למרות שאנחנו חושבים שהוא עיוור, אבל יש פה משהו שהוא לא באמת באמת עיוור, כן? כי עובדה שהוא יודע ללכת. עכשיו, אם עוד לא... והיה פלץ, עדיין לא הבינו מה קורה כאן. מצד אחד הוא נראה לנו חכם, מצד אחד הוא נראה לנו טיפש, מצד אחד הוא נראה עיוור, הוא לא מבין שום דבר, הוא לא פה, הוא לא שם, מצד שני. אבל הוא כן אומר דברים מעניינים, כאילו משהו פה לא מסתדר. היה אצלם פלא. כי אם הם היו
חכמים, הם היו מבינים שהוא לא עיוור, כפי שבהמשך הסיפור אומר להם, אתם חושבים שאני עיוור? אני לא עיוור בכלל, כן? אבל הם היו עדיין קטנים, אז הם לא הבינו שהוא בכלל לא עיוור, ושהוא יכול להוליך אותם ולהוביל אותם, הם עוד לא הבינו את הדבר הזה. מה אצלם פלא? וברחם, זה הבית לעיוור, שיהיו כמותו, ואז הקבצן העיוור אמר להם, אתם יודעים, אני מאחל לכם, אני מאחל לכם שתהיו כמוני, שיהיו זקנים כמותו. רבי נחמן פה מכניס את הנושא של הזקנים, כי הקבצנים האלה גם היו זקנים. מה המהות של הזקנים? להיות זקן זה לא טוב, אבל יש זקן אחד שזה טוב, הזקן הזה קוראים לו עתיק הסתימה. מה זה נקרא זקן של עתיק הסתימה? זקן של עתיק הסתימה, הכוונה להיות נצחי. מה זה זקן? זקן הכוונה הוא יותר זקן מהזמן. הזמן הוא אינסופי, ומה שיש לפני הזמן הוא עוד יותר זקן ממנו, כן? הזקן אמר, הקבצן העיוור אמר, כל זמן העולם אינו עולה אצלי כערף עין, כי אני נמצא לפני הזמן בכלל. אני עוד יותר זקן, אני עוד אין לי הוויה, אני עוד בכלל מחוץ למקום, מחוץ לזמן בכלל נמצא. ואחר כך הקבצן אחר אמר, אני בכלל מחוץ למקום, אני עוד לפני, אני זקן, זקן. הכוונה זקן, מה הכוונה זקן? מחובר לאחדות. כי האחדות היא כביכול זקנה. למה האחדות היא זקנה? כי יש לנו את האחדות, שזה הדבר הראשון, ואחר כך יש לנו את הנפרדות, את המקום, את הזמן, את הרצונות, את ההתהוויות, כל הישויות. וזקן פירושו שהוא מחובר לפנימיות שלו, מחובר לרצון הראשון, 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 הראשון של עצמו. הוא מחובר לסיבה הראשונה, הראשונה, הראשונה שלפני הסיבה הראשונה. הוא מחובר לאלוהים, הראשון, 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 הראשון שברא את אלוהים, הראשון שברא, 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 עד אינסוף, מחובר לשם, הוא מאוד זקן. זקן הכוונה מחובר לנקודת ההתחלה, זה הכוונה זקן. מחובר לשורש, מחובר לשורש של הזמן, נמצא לפני הזמן, בשורש של הזמן. ולכן הוא אמר, כל זמן העולם אינו עולה אצלי כערף עין. ומה הוא ברך אותם? אני מברך אותם שתהיו זקנים כמוני. הוא אומר אותם שתהיו זקנים כמוני. כמובן הזקן הבין מה זה להיות זקנים כמוני. כן, הם עוד לא הבינו, מה זה אומר שתהיו זקנים כמוני? מה זה אומר? מה הכוונה שנהיה זקנים כמוך? איך נהיה זקנים כמוך? מי אמר שנהיה זקנים כמוך? איך? מה זה אומר? לא הבינו. אבל מה, אני מברך שתהיו זקנים כמוני. והשאיר להם עוד לחם לאכול, ואנחנו, מה זאת אומרת? ואז הזקן הזה השאיר להם עוד קצת לחם לאכול, ואנחנו, הכוונה, נתן להם עוד קצת שכל, נתן להם תובנו, נתן להם עצות, והלך. זה, עוד פעם, זה האינטראקציה של האדם עם השכל האמיתי. הוא פתאום, באמצע החיים שלו, הולך ליבוד ביער, מחפש את עצמו, כן? פתאום פוגש איזה זקן, כאילו פוגש איזה משהו כזה, שמתחיל להביא לו עצות, עצות, ואז הוא חושב, ואז אינסטנקטיבית אומר, רגע, הבן אדם הזה הוא בכלל קבצן, ואם הוא מתאמץ עוד טיפה, הוא אומר, הבן אדם הזה לא רק שהוא קבצן, לא רק שהוא עני, לא רק שהוא נחות, הוא עוד בכלל קבצן עיוור, הוא עוד בכלל לא רואה בכלל מה קורה איתו, כן? ואז הוא כאילו אחר כך מתרחק, ואז נשאר אצלו עוד קצת לחם לאכול, ואנחנו עוזרו לה, ואז נשאר אצלך קצת עצות, עצות כיווני חשיבה, ממה ששמעת מאותו זקן. והבינו אלו הבנים, כי השם יתברך השגיח עליהם והזמין להם בית לעיוור מכאן ניתן להם אוכל. אבל כבר אז אותם ילדים, כי רבי נחמן אמר, למרות שהם היו קטנים, אבל הם היו חכמים, הם הבינו שזה לא אשורים, זה לא במקרה. יכול להיות שזה במקרה, כן? אבל הבינו שזה לא במקרה. למרות שיש פה גם סוג של משאלת לב, הם רצו לחשוב שזה לא במקרה, אז הם חשבו שזה לא במקרה. כי מה זה מקרה? מי החליט שזה מקרה? אולי זה לא מקרה, אולי זה כן מקרה, זה שאלה אחרת. אבל בכל מקרה, הכוונה היא שהם חשו בתוכם שהקבצן העיוור הזה, הקבצן העיוור, השכל הזה, שנראה לנו כזה קצת מוזר, חשוד, suspicious, כאילו מוזר כזה, משהו פה פישי, משהו פה מסריח, משהו פה לא הגיוני. סתירות, פרדוקסים, דברים מוזרים, משהו פה לא הגיוני. אבל הם קלטו. שיש פה איזה השגחה, יש פה איזה עניין, הזמין להם קבצן עיוור מכאן כדי ליתן להם אוכל. אמרו, רגע, זה אלוהים, כאילו זה הטוב, ההשגחה, המסובב, אז נתן לנו פה את הקבצן עיוור שייתן לנו אוכל, שיעזור לנו פה ב... אמרו שזה לא סתם, זה לא איזה נוכל, הבינו, יש פה איזה משהו, יש פה איזה השגחה בעניין הזה. אחר כך, אוקיי, והלך לו, הקבצן.
אחר כך קלה אצלם הלחם. נגמר להם הלחם. מה זאת אומרת נגמר להם הלחם? הכוונה הם השתמשו בעצות של אותו חכם, ונגמר להם הלחם. והעצות האלה לא עובדות יותר. למה לא עובדות יותר? כי יש עומק של עצות. בעצות יש עומק. אז הם לקחו את העצות ברמת עומק מסוימת, והשתמשו, ונגמר להם הלחם. מה זאת אומרת נגמר להם הלחם? הם לא הצליחו להחיות את עצמם עוד פעם, כי יש בעולם הרבה תובנות. יש בעולם הרבה תובנות, אבל שום תובנה בעולם, אין שום תובנה בעולם, מכל סוג שהוא, יהדות, נצרות, אסלאם, בודהיזם, אתאיזם, מה שאתם רוצים. אין שום שכל בעולם שיכול לתת לך חוויית התחדשות 24 שעות ביומה ללא הפסקה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. מדיטציה, יהדות, תיארה רוחנית, קבלה, מה שאתה רוצה, כן? הכל. נותן לך אוכל, נותן לך חיות, כיף. אבל בשלב כלשהו נגמר עליכם. בשלב כלשהו אתה קולט. עזוב, זה לא זה, משהו פה חסר. עכשיו, הכסילים שהולכים בקצב צו, הם לא קולטים שהם הולכים אל התהום. הם לא קולטים, הם בדרך אל התהום, הם לא קולטים שהם בדרך אל התהום. אבל החכם שהוא רץ מהר, רץ, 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 וישר מגיע לסוף, אומר, הגעתי לתהום, אני חייב ללכת למצוא מקום אחר. זאת אומרת, מה אני בא לומר? הרבה אנשים, לדוגמה, יש בעולם שלנו חוזרים בתשובה, חוזרים בשאלה. נים דתיים, נים חילונים, כן? הרבה אנשים חילונים שחזרו בתשובה במרכאות, והפכו להיות דתיים, למה במרכאות? כי הם לא באמת חזרו בשאלה. הם עכשיו כופרים מסוג אחר, חילונים מסוג אחר, משוגעים מסוג אחר. הם אומרים שהם חווים מהרה רוחנית, והתעלות, והתרגשות, ומספרים לך איזה יפה, איזה חיים יפים, כמה טוב לנו בדת. אבל חכו, לאט לאט, לאט לאט לאט, הדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות, לאט לאט. מי שילך בכל כוחו עד הסוף עם הדת היהודית, ייגמר לו הלחם לאכול. הוא יראה בסופו של דבר שהוא כבר לא יכול יותר להחיות את עצמו. ואני אישית יודע את זה מכל מיני רבנים כאלה ואחרים שבאים אליי ואומרים, תקשיב, לא מסוגלים להחיות את עצמנו, אנחנו כבר נמצאים ברוטינה הרגילה, הגמרא, הדברים האלה כבר לא... משהו פה חסר בסיפור, כמו הסיפור על הרב, והבן היחיד, הוא למד כל יום תורה, גמרא וזה, כן, אבל משהו חסר מפה, משהו חסר בסיפור. עכשיו גם הברסלבים לדוגמה, אז מה הם אומרים? טוב, אז תתקרב לצדיק האמת, ואז הם מרגישים חיות וכו' וכו' וכו'. נראו אותם שיקיימו את העצות של רבי נחמן, וגם אז יתאמר להם עליכם. הם יראו, רגע, עם כל העצות, כפי שבאמת, יש הרבה אנשים שאחרי 10-20 שנה שהם מקיימים את העצות של רבי נחמן, מגלים שוואלה, זה לא עובד העצות האלה. לא עובד. זה נקרא נגמר עליכם. עכשיו כמובן, ויש גם את התהליך ההפוך. שאנשים נגיד דתיים הופכים להיות חילוניים, ואז הם מגלים את העולם, וחיים טוב, ואיזה כיף, ויש לנו עולם, ומותר לנו לעשות מה שאנחנו רוצים, ומרגישים חופש. אבל, לאט לאט, תתקדמו בעולם הזה עוד ועוד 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 ועוד, כשתתחילו להגיע לשלבים המתקדמים של העולם, תתחילו לגלות את הריחנות. תגלו שגם העולם הזה של החילונים, גם לא מציאה גדולה, מה יש פה? מה יש פה? אתה חי, מתאמץ וזה בסוף מת. מה העניין? לא, החיים מאוד מוזרים, כן? אתם אנשים, בגלל שהם טיפשים, אומרים, מה הוא מדבר על יד? הוא טיפש, מה, הוא לא יודע איזה הנאות יש פה, איזה זה? כן, הם עדיין בשכל הקטן מתלהבים את ג'וקים, מלסוף גולות. בסדר, תתלהם, יום אחד תקבל שכל, תבין שזה משעמם. ואחר כך אתה תחפש, ואחר כך תמצא את החיים הטובים באמת, כן? בכל מקרה, הלחם בסופו של דבר נגמר, אני רק אחדד לגבי עניין הקודם, העצות של רבי נחמן, או העצות של מצד האמת האמיתית, אם הם היו נצמדים, במסירות נפש לעצות של הקבצן העיוור, לא היה נגמר להם הלחם. כי בעצות של הצדיק האמת, בעצות של החכם האמיתי, יש לך שכל שיכול להוציא אותך חוצה. רבי נחמן אמר, כל מה שאני אומר לך, זה טוב לכל מה שהיה ויהיה איתך. מה שאתה רוצה, טוב לך. יכול להוציא אותך מהגיהנום, מהגיהנום, מה שאתה רוצה יכול לקדם אותך. כי מי שרוצה לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. יש רק שכל אחד בעולם
השכל של ארץ ישראל, שרק בו אתה יכול להתחדש ורק אז אתה נקרא יהודי, כפי שרבי נחמן אומר. והכוונה היא שאם, כי השני החוכמולוגים, הילדים הקטנים האלה, אמנם היה להם רע ביער, אבל הם לא באמת רצו לצאת משם, ולכן הם גם לא באמת התייחסו ברצינות לעצות של הקבצן העיוור. כי אם הם היו מתייחסים ברצינות לעצות של הקבצן העיוור, הם לא היו נשארים רעבים. מספיק שנתן לך דיבור אחד, רבי נחמן אומר, עם דיבור אחד שאני נותן לך, אתה יכול לצאת מכל הבלגן שקורה כאן בעולם, מכל הבלגן אתה יכול לצאת. אבל הם לא... אבל הם לא באמת רצו לצאת, אז הם קימו כזה את העצות וזהו, ונגמר. אבל כמובן מה שאני אומר, שמצד האמת, הלחם שהוא נתן להם, זה לחם שנצחי. כל דיבור של הצדיק, כל לחם, כל שכל שהוא נותן לך, זה שכל נצחי, אתה יכול איתו לעבור את הכל. השאלה עד כמה אתה נחוש, אם אתה לא נחוש, אז הלחם נגמר. אז אתה אומר, כן, נתן לי עצות, אבל העצות כבר לא עובדות, אני צריך עוד עצות, עוד עצות. כמו שנגיד רבי נתן לדוגמה, לפני שרבי נחמן נפטר, אז הוא התחיל לבכות. אל תמות, אל תמות, כאילו מרחם על רבי נחמן. אז רבי נחמן אומר, אתה לא מרחם עליי, אתה מרחם על עצמך, אני אין לי בעל למות, כן, אין שום בעיה עם זה. אתה צריך לבכות על זה שאני מת, כי עכשיו אתה נשאר פה לבד, מה אתה תעשה? והתלמידים של רבי נחמן, על מה הם הצטערו? למה רבי נחמן לא גילה לנו עוד עצות? מה זאת אומרת, למה לא גילה לנו עוד עצות? זה הסוג של הרעב. זה הרעב, אומרים, נגמר לנו הלחם. העצות שנתן לנו עד עכשיו, עצות טובות, אבל לא, לא עובד. אני צריך עוד עצות, עוד עצות. למה? כי הם לא באמת רוצים לצאת מהים, הם לא באמת מתייחסים ברצינות לעצות. אם הם היו מתייחסים ברצינות לעצות, והיו הולכים מצא אחת עד הסוף, באמת, אז רבי נחמן הבטיח, מי שיקרה מצא אחת שלי, אני אהפוך אותו להיות כמוני ממש. אבל הם מקיימים מאות עצות, אלפי עצות, ואפילו לא מגיעים לציפורת של רבי נחמן, אולי מגיעים לאנגרגי רבק. למה? כי הם לא באמת מקיימים את העצות, הם ככה ככה, הם מה שנקרא חלק ליבם, הם גם ברסלבים וגם לא. הם לא סבורים על זה, הם לא אנשי אמת, הם לא אנשים אמיתיים באמת, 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 כן? זה נכון שהם חושבים שהם אנשי אמת, אבל אנשי אמת, להיות איש אמת, איש חסד האמת, זה עניין אחר לגמרי. בכל מקרה, זה המהות של נגמר אצלם הלחם. הכוונה היא שהם השתמשו בעצות של הקבצן העיוור, אבל נגמר הלחם. זאת אומרת, הם לא הצליחו להתחדש עם השכל הזה, הם לא הצליחו עכשיו, טוב, איך אנחנו עולים מדרגה לדרגה, איך מתקדמים, לא הצליחו. ושוב התחילו לצעוק עבור אוכל, ואז שוב פעם התחילו לצעוק, אנחנו רוצים אוכל, רוצים אוכל. אחר כך נעשה הלילה, ולמה שם? אז פתאום הגיע הלילה, ואז הם ישנו, אוקיי, ישנו. בבוקר גם כן לא היה להם לאכול, והיו צועקים מלוכים. אבל, זאת אומרת, בבוקר הם עוד פעם קמו ולא היה להם מה לאכול, והם צעקו ובחרו. אבל, שימו לב, אם הם היו באמת רעבים, הם לא היו נרדמים בלילה, הם גם היו צועקים בלילה. אבל בלילה, הם אמרו, טוב, יאללה, בוא נשען עד הבוקר. בבוקר הם קמו, והמשיכו לחפש לחם. זה אומר שהם לא באמת היו רעבים, הם לא באמת רצו לצאת מהיער, השני הילדות ישראל, לא באמת רצו לצאת מהיער. אמרו, נכון, נכון שאנחנו מאוד רוצים להגיע לארץ ישראל, נכון שאנחנו מאוד רוצים את השכל הגדול. אבל, ואתה יודע, אבל גם פה בעולם זה לא כל כך, לא כל כך גרוע. אפשר, בוא, הנה, יש פה איזה לילה, בוא נשען. מה זה נקרא נשען? שבן אדם אומר, נכון שאני מאוד רוצה למצוא משמעות לחיים, אבל יש פה איזה ביזנס עכשיו לעשות, בוא נעשה אותו ואחר כך נחזור לחפש משמעות. זה הכוונה לישון. אם באמת היית רוצה למצוא משמעות, היית עוזב את כל העיסוקים שלך לחפש משמעות. את כל העיסוקים. עכשיו, אנשים מפחדים, אומרים, מה, אני אעזוב את הילדים, אני אעזוב פה, אעזוב שם? אבל בכל מקרה אתה צריך בסוף לעזוב אותם. בסוף אתה תמות ואתה תעזוב אותם, בין כך ובין כך. מה עם החיים שלך? מה עם המשמעות שלך? לך אין משמעות לחיים שלך, אין משמעות, רק הילדים שלך, רק הילדים שלך. יותר גרוע מזה. הילדים שלך, גם אם תיתן להם לאכול בסוף ימותו, לא רק שבסוף אתה צריך לעזוב אותם, ואיכשהו הם יצטרכו להסתדר, כי בסוף אתה תמות, אלא גם אם תיתן להם לאכול, גם הם בסוף ימותו. אז מה אתה כל כך לחוץ? מה איתך? מה עם המשמעות של החיים שלך? מה, אתה חי את החיים של אחרים, אז עכשיו אתה חי בשביל הילדים שלך, מה איתך? תחיה בשביל עצמך. שהילדים שלך יחו בשביל עצמך, שאתה תחיה בשביל עצמך, אף אחד, הילדים שלו לא מתו ברעב. אז בן אדם אומר, לא, אז הילדים שלי, אני אחראי להם. בסדר, אז אתה טוב לך פה בגיהנום. אם אתה
אם אתה עדיין יש לך זמן לעיסוקים אחרים לביזנס שלך, אז אתה לא באמת, אתה טוב לך איפה שאתה נמצא. זה נקרא, נעשה אצלם לילה ולנו שם. הלכו לישון שם. זאת אומרת, זה התרדמה התודעתית. כמו מה שאמרנו על הבן מלך, הוא היה גונח ומתענח, אז הוא היה מתחיל, ופתאום היה נופל מזה, וחוזר לחיים הרגילים. אז עוד פעם, כמו בסיפור על בן מלך ובן שפחה שהתחלפו, הוא היה נזכר שהוא היה פעם מלך, בעבר עליו, אז הוא כל פעם נופל. כל פעם, מחדש, זה כאילו כמו הבן אדם. הבן אדם מחפש את עצמו, לא מוצא את עצמו, לא מוצא את עצמו, ואז המשיך את החיים כרגיל, ואז הוא עוד פעם חוזר ומחפש, ואז עוד פעם נופל, ועוד פעם חוזר ומחפש. זה מה שנקרא נדנד, פעם פה, פעם שם. מה שנקרא אין נייחה, אין לו מנוחה, לא מצא יונה מנוח, אין לו מנוחה, הוא כל היום מותר, אסור, כל וכו' וכו'. שזה בעצם מרמז לנו שהם לא באמת רצו, זה הכל מתחבר לבחינה אחת, הם לא באמת רצו לצאת מהיער. אם הם היו רוצים לצאת מהיער, הם גם לא היו נרדמים בלילה. אם בן אדם נרדם בלילה, כאשר הוא יכול בזמן הזה לעשות משהו אחר, חשוב יותר, אז הוא לא באמת. אם יש לך שריפה בבית, אתה נרדם בלילה, אתה שם עכשיו שריפה. אתה באמצע השינה, קם, מתעורר ובורח. למה? כי זה מאוד חשוב, אז אתה מוצא ערנות, אתה מצליח לברוח. אבל אם אתה, יש לך שאלה למה אתה חי, ואתה מצליח להירדם בלילה, סימן שהשאלה לא באמת מציקה לך. אם אתה מציקה לך, איך אתה נרדם בלילה? אלא מה? שהשריפה מציקה לך. אבל זה, שאתה לא יודע למה אתה חי, זה לא שורף בתוכך מספיק. אם זה היה שורף בתוכך, אז לא היית מצליח להירדם. אז היית חולם על למה אתה חי. היית חולם בחלומות שלך, אבל למה אני חי? בתוך החלומות. אבל אם אתה לא חולם 24 שעות ביממה, איך יוצאים מהיער, זה אומר שטוב לך ביער. כשבן אדם רעב, אז תוך כדי שינה הוא חולם על אוכל. כשבן אדם חם לו, אז תוך כדי שינה הוא חולם על משהו שחם לו, וכו' וכו'. כשבן אדם באמת מחפש את האמת, אז תוך כדי השינה בחלומות שלו, הוא כל הזמן חושב, רגע, אבל מה התכלית, אבל למה אני חי, מה קורה כאן? כל הזמן, 24 שעות ביומה, תוך כדי אכילה, שתייה, שנייה, כל הזמן הוא חושב על זה. אבל הם, ואז הוא אומר שהוא רוצה, אז הוא גם הצליח לצאת. אבל הם, נעשה לילה ולנו שם. אמרו, טוב, עכשיו לילה בוא לנוח. מה זה בוא לנוח? אתה צריך לצאת מהיער, מה אתה עושה פה ביער? אתה צריך לצאת מפה. בבוקר גם כלא עליהם לאכול והוא צועקים ובוכים. אז חיכו לבוקר ואז התעוררו ועוד פעם צעקו וחור. וחזר ובא בית לר שהיה חרש. ואז פתאום הגיע קבצן חרש והתחילו לדבר עליו. וראה להם בידיו ואמר להם שאינו שומע. עשה להם בשפת הסימנים. אמר להם, אני לא שומע אתכם, אני חרש, לא שומע, לא מבין מה אתם אומרים. זה מה שהחרש אמר, הקבצן החרש אמר, אני לא שומע, אני לא מבין אתכם. מה הכוון החרש? הכוון אני לא מבין. העיוור לא רואה. הוא לא רואה, הוא לא מבין, הוא לא רואה. מה, הוא לא רואה שיש פה בעיה? הוא לא מבין שעכשיו זה מאוד חשוב, מה יהיה פה בגשמיות? הוא לא מבין את זה? הוא עיוור, הבן אדם הזה, הוא לא עיוור. אותו דבר החרש, החרש אמר, כל הדיבורים של העולם לא נכנסים באוזניים שלי, כי זה מהחסרונות, הם לא קולטים שזה אחד, הם בחסרונות נמצאים, זה מה שהחרש אמר אחר כך. והתחילו לדבר אליו, ואז הילדים האלה מתחילים לדבר לקבצן החרש, מסבירים לו, אתה יודע, יש לי בעיה בזוגיות. כי למה הם נהיו רעבים? מה הכוונה נהיו רעבים? נהיו רעבים הכוונה שפתאום היה להם איזה בעיה בחיים, היה להם איזה מצב שהם לא הסתדרו בו, והתחילו לדבר אליו, ואז הם באים לחכם ואומרים לו, אוקיי, מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? והראה להם בידיו, אמר להם שאינו שומע, אמר להם, אני לא מבין בכלל את השאלה שלכם, כי לפעמים בן אדם בא, אומר, יש לי איזה בעיה, יש לי איזה חרדה, יש לי בדברים של העולם הזה, או בדברים של העולם הבא, כמו יש משוגעים, אומרים, רגע, אבל מה אני אעשה, אני מפחד מאלוהים, או כל מיני שיגעונות כאלה. והקבצן הוא חרש, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו בכלל, הוא אומר לך, לא מבין, מה, אתה לא מבין שזה אחד, אתה לא מבין שהכל טוב, מה יש לך, מה אתה מבלבל את המוח? אז מה הילדים האלה חושבים? הילדים האלה חושבים, הבן אדם הזה דפוק לגמרי. הבן אדם הזה חרש, הוא לא שומע, הוא לא מבין מה אנחנו מסבירים לו. אנחנו מסבירים לו שיש בעיה שאני לא מוצא עבודה, שיש בעיה שאין לי אוכל, שיש בעיה שאין לי בריאות, שיש בעיה שאני לא יודע מה לעשות. והוא אומר, והוא לא מבין אותי. הבן אדם הזה הוא חרש. אבל הוא לא באמת חרש. לא רק שהוא לא חרש, הוא ייתן לך את האוכל והוא גם יוציא אותך בסוף מהיער.
ואמר להם שלא שומע, אמר להם, תקשיבו, לא מבין, לא מבין אתכם. ונתן להם, כי זאת פעם, זה הקטע של המשחק, כן? של הטיזינג, מה שנקרא. ונתן להם גם כן לחם לאכול והלך מהם, ואז הוא נתן להם עוד לחם, נתן להם עוד איזה עצה והלך מהם, שגם פה, שימו לב, הוא מצד אחד לא שומע אותם, אבל מצד שני, הוא הבין מה הם רצו, כן? הוא לא שמע אותם, אז אם הוא לא שמע אותם, אז איך הוא נתן להם לחם לאכול? הוא לא שמע אותם, איך אתה יודע מה הם רוצים? זה בדיוק כמו הקמצן העיוור, הוא לא ראה, אבל הוא הביא לך אוכל, כן? או כביכול נדמה לך שהוא לא רואה אותך, אבל באמת הוא מבין אותך טוב מאוד ונותן לך, נתן להם גם כן לחם לאכול, נתן להם גם כן עצות והלך מהם. ורצו גם כן שיתחם עמו. אמרו לו, קח אותם איתך, ולא רצה, לא הסכים לקחת אותם. עוד פעם זה מרמז. אם הם היו רוצים, היו באים איתו. לא רצה, אז מה אם לא רצה? מה, אתם נקניקים כמו משה? מה, אלוהים אמר לו, אי אפשר, נכנע. מה אתה נכנע? תלחם. גם אם אלוהים אמר לך לא, לא להבין אותו, לא לשאול, תשאל. אז מה אמרו לך לא? מה קרה? מה אתה מפחד? תשאל. אמרו לך, אל תחקור, תחקור. אמרו לך, מי שחוקר דינו מוות, אז תמות ותחקור. מה אתה מפחד? תחקור, מה אכפת לך? כי אם באמת היית רוצה את האמת, היית חוקר. מה שייך שבן אדם ירצה את האמת? ושיהיו שאלות שהוא לא ישאל אותן. מה שאיך בן אדם יכול להגיד, אני איש אמת, אני מחפש את האמת, אבל בנושאים האלה ואלה אני לא חוקר, אמרו לי לא לשאול. מה זאת אומרת אמרו לך לא לשאול, אם אתה מחפש את האמת, איך יכול להיות שיש דבר בעולם, כלשהו שאתה לא, שואל אותו, שאתה חוסם את עצמך ולשאול אותו, שזה המחבטי, המחזירים בתשובה, אם בצד אחד אומרים לך, אנחנו מחפשים את האמת, באמת, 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 אבל בצד שני שאתה אומר לו, רגע, תגיד לי, מי ברא את הרצון של אלוהים? ומי ברא את האפשרות שהיא עולה? מי ברא את, את הדברים האלה? אז הוא אומר לך, לא, זה אסור לשאול, רגע, אז תחליט, אתה בעולם השקר או בעולם האמת? וברכם גם כן שיהיו כמותו, והשאיר להם, והשאיר גם כן להם לחם והלך לו. ואז הוא ברך אותם, אמר, אני ברך אתכם שתהיו כמותי, ומה הוא ברך אותם שתהיו כמותו? אמר כמה מסופר על החיים הטובים, שתהיו זקנים כמוני וכו' וכו'. ושאיר להם לחם והלך לו. הכוונה היא שהוא השאיר להם שכל והכוונה נתן להם עוד כמה עצות ועזר אותם. כי הם לא באמת רצו לצאת מהיער. אם היו רוצים לצאת מהיער, הם היו יוצאים מהיער. צריך לזכור את הדבר הזה טוב טוב. אז מה היה אומר לך שהוא לא רוצה? תרדוף אחריו. תשאל, תחקור, אל תיכנע. אז מה אם אתה לא מצליח למצוא תשובות? תמשיך לחפש תשובות למרות שאתה לא מוצא. זה הרי את הנחישות שאתה באמת רוצה לצאת מהיער. אם אתה מצליח להירדם בלילה... וחזר וקלה הלחם אצלם וחזרו וצעקו כנעל. ואז בעצם נגמר להם העצות נגמרו. וחזרו וצעקו כנעל. זאת אומרת, הם עוד פעם הגיעו למצב של להתחיל, של החיפוש העצמי. האדם עוד פעם מרגיש שחסר לו משהו, עוד פעם צועק ועוד פעם מחפש. וחזר ובא אצלם בטלר שהיה כבד פה, ואז פתאום הם, תוך כדי שהם נמצאים ביער וצועקים וכו' וכו', פתאום מגיע קבצן שהוא כבד פה. מה הכוונה כבד פה? כבד פה, הכוונה שהוא מגמגם, קשה לו לדבר. מה זאת אומרת קשה לו לדבר? זה עוד פעם מרמז מה אחר כך בהמשך הסיפור מבואר, שאמר להם, אתם חושבים שאני כבד פה? אני לא כבד פה, אני יודע לדבר הכי יפה בעולם. ומה הכוונה כבד פה? שאני כבד פה מהדיבורים של העולם. כבד פה הכוונה מישהו שלא מדבר על מה שקורה כאן. הוא כבד פה, הוא לא מדבר על מה שקורה כאן, הוא מדבר על נושאים אחרים. אנחנו כולם חופרים בכל מיני עניינים, הוא מבלבל את המוח על נושאים אחרים בכלל. הוא כבד פה, הוא לא מבין את מה, הוא לא מדבר על מה שאנחנו מדברים. זה נראה שהוא כאילו כבד פה. שזה עוד פעם, בדימויים, רבי נחמן בעצם מרמד, תבין לך, אותו אחד שיוציא אותך מהיער, אותו אחד שיכול לעזור לך, אתה תחשוב שהוא קבצן, אתה תחשוב שהוא קבצן עיוור, כי מה זאת אומרת קבצן? אתה תחשוב שהוא פשוט, שהוא כזה בזוי, אתה תחשוב שהוא עיוור, אתה תחשוב שהוא לא מבין, הוא לא רואה, הוא לא רואה מה קורה כאן. מה, אתה לא רואה שעכשיו אנחנו האיראנים מאיימים עלינו? אתה לא רואה את זה? איך אתה מדבר על דברים עושים? כן, אנחנו פה עסוקים בעניינים של חיים ומוות. אתה לא רואה מה קורה סביבך? אתה לא רואה את העיניים? אתה לא רואה? אתה לא שומע? אתה לא מבין מה אנחנו מדברים? יש חסרונות, יש בעיה כזאת. אתה לא שומע מה מדברים? אתה כבד פה? מה, אתה לא מסוגל לדבר לעניין? תראה מה אנחנו מתעסקים, תדבר לעניין. למה אתה לא מדבר לעניין? זה נקרא כבד פה, הוא לא מדבר לעניין.
והתחילו לדבר עמו, ואז אותם הילדים התחילו לדבר עם, עם הקבצן הזה, הכבד פה, והיה מגמגם בלשונו. והוא היה מגמגם, מה הכוונה מגמגם? ולא ידעו מה הוא אומר. פה רבי נחמן עושה כזה, נותן לך רמיזה אומר, והיה מגמגם ולא ידעו מה הוא אומר. מצד האמת, מה זאת אומרת מגמגם ולא ידעו מה הוא אומר? כוונה היא שהוא דיבר בצורה לא ברורה. עכשיו, עכשיו זה הפוך, הם אלה שלא הבינו אותו. הוא דיבר בצורה מאוד ברורה, רק אתם בגלל שאתם ילדים קטנים אין לכם שכל, לכן אתם חושבים שהוא מגמגם, הוא לא מגמגם. הוא אומר בדיוק את הדברים כפי מה שהם, בכלל לא מגמגם. אתם, בגלל שאתם לא מבינים אותו, ולא ידעו מה הוא אומר, בגלל שאתם לא מבינים מה הוא אומר, לכן אתם אומרים שהוא מגמגם, אבל הוא לא מגמגם, הוא מדבר לעניין, הבן אדם הזה מדבר לעניין. אתם רק, בגלל שהשכל הקטן, אתם אומרים הוא מגמגם, לא, לא מבינים מה הוא רוצה. והוא היה יודע מה הם מדברים. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תבין, הוא הבין אותם טוב מאוד. הקבצן העיוור ראה את כל הבעיה, למרות שהם חשבו שהוא עיוור. הקבצן החירש שמע בדיוק את הבעיה שלהם, למרות שהם אמרו הוא חירש, הוא לא שומע אותנו. והקבצן המגמגם, הקבצן המגמגם היה יודע מה הם מדברים, הוא הבין טוב מאוד את הבעיה שלו, טוב מאוד, טוב, הבין, עכשיו בן אדם לא קולט שמבינים אותו, אבל מבינים אותך טוב מאוד. אך הם לא ידעו מה הוא היה אומר, כי היה מגמגם בלשונו. מה הכוונה? בן אדם בא לבקש עצה. ואז החכם האמיתי נותן לו עצה, אבל הבן אדם שהוא טיפש, הוא חושב שהחכם האמיתי מגמגם. מה הכוונה? הוא, לדוגמה, בן אדם נגיד שואל, אני לא מוצא זוגיות. כי הרבה שואלים את השאלה הזאת, לא מוצא זוגיות, יש לי איזה בעיה, מה לעשות? ואז אני מסביר לבן אדם, תקשיב, זה לא משנה זוגיות בכלל, אם תמצא זוגיות או לא, זה לא משנה, מה זה משנה לזה זוגיות? אבל אתה צריך בסוף להיות מושם בפנים, מה אכפת, עם זוגיות, בלי זוגיות, עם עבודה, בלי עבודה, מה זה משנה לך בכלל? אז הבן אדם ששומע, אומר, רגע, הבן אדם הזה מגמגם, הוא לא מדבר לעניין, אני שואל אותו עכשיו, מה לעשות? והוא מגמגם, הוא עונה לי דברים שלא קשורים, הוא אומר לי, תקשיב, זה הכל אחד, ותחקור את שורש הרצון שלך, ולמה אתה רוצה להרגיש טוב, ומאיפה בא הרצונות? הבן אדם הזה מגמגם, הוא לא מבין, הוא לא מדבר לעניין. אנחנו שואלים אותו שאלה א', שואל אותו, יש לי איזה בעיה? אמרו לי, תחקור את הרצון שלך. מה זה תחקור את הרצון שלך? איך זה קשור בכלל לעניין? אני עכשיו רוצה לדעת מה לעשות בבעיה. עכשיו, הבן אדם, בגלל שיש לו שכל קטן, אז הוא לא מבין שהם מבינים אותו. אבל הקבצן, שהיה כבד פה, הבין טוב מאוד, הוא היה יודע מה הם מדברים, אך הם לא הבינו אותו. הם לא הבינו מה הוא אומר. כי היה מגמגם בלשונו. כי הם חשבו, כי הוא באמת לא מגמגם. כן, הם היו מגמגמים במחשבה שלהם, מגמגמים. היכולת שלהם להבין את מה שקורה בעולם, היא הייתה גמגום. ההבנה שלהם הייתה מגומגמת. בגלל שההבנה שלהם מגומגמת, לכן הם חשבו שהוא מגמגם, לכן הם חשבו שהוא לא מבין מה הוא מדבר. הוא לא מבין מה הוא מדבר, הוא מבין יותר טוב את מה ש... יותר טוב ממך את מה שאתה מבין את עצמך. אתה בא עם איזה שאלה, ומבינים אותך יותר טוב ממה שאתה מבין את עצמך, ואז נותנים לך תשובה. עכשיו, אתה אומר, התשובה הזאת היא לא קשורה. מה זה לא קשורה? יותר קשורה ממה שאתה מבין. התשובה יותר נכונה מאשר השאלה שלך. זאת אומרת, החכם מבין, הוא נותן לך את התשובה, שהיא יותר נכונה מאשר מה שאתה מבין את השאלה של עצמך. ואתה עוד חושב שהוא מגמגם, כן? ונתן להם גם כן לחם לאכול, ובכל זאת, נתן להם איזה עצה, נתן להם איזה סכר. והלך לו גם כן כנן, וברכם גם כן שיהיו כמותו, והלך לו הכל כנן. בקיצור היה אותו תהליך, ואמרו לו, לא, לא, תקדם אותנו, תקדם אותנו, תוציא אותנו מהיער, אמר להם, אני לא רוצה, לא התעקשו, נשארו ביער, הלכו לישון, בסדר. ואז היה את אותו סיפור, וחזר ובא קבצן שהיה צווארו עקום. ואז פתאום, ביום אחד אחר כך, הם פגשו קבצן שהצוואר שלו היה עקום ככה. בן אדם עקום, כאילו גם כן סוג של בן אדם לא, לא מכוונן, אנחנו כולנו כיוון אחד, הוא עקום, צוואר עקום.
ואדם כן קנה, וחזר ובקה בצן בעל חוטוטרות, שקוראים גיבנת, זאת אומרת, אחר כך, ביום אחד אחר כך, הם פגשו קבצן, לאו דווקא ביום אחר כך, אבל אחר כך, אחרי כמה זמן, הם פגשו קבצן עם חטוטרות, עם גיבנת. כאילו הבן אדם הזה כאילו נראה קשה, רע לו, הוא סובל. וחזר ובא בית, ונתן להם נוקן לאכול, ועוד פעם זלזלו בו, וכו' וכו'. ורצו שיוציא אותם, ולא רצה, ולא התעקשו, ולא הוציא אותם. וחזר ובא בית לרבלו ידיים, אז פתאום בא קבצן בלי ידיים. זה בכלל בלי ידיים, מה זה בלי ידיים? בלי ידיים הוא לא יודע לעשות שום דבר. בלי ידיים, הוא לא יודע לעשות כלום, רק מבלבל את המוח. הוא לא פרקטי, הוא בלי ידיים, אין לו ידיים. הוא מדבר, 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 אבל כל משום דבר, זה בכלל לא פרקטי, זה בלי ידיים. וחזר לבית לר בלא רגליים. אחר כך בא אחד בלי רגליים, הוא לא יודע ללכת לשום מקום, אין לו שום אפשרות ללכת, שום אפשרות תנועה, הוא לא יודע להניע מהלכים, הוא לא, הוא רק אומר לך אחד, לא אחד, רצון, מה מבלבל את המוח הבן אדם הזה? ובלי רגליים, אין פה, אין אפשרות להפוך את זה לפרקטי. וכל אחד נתן לחם וברכם שהוא כמותו הכל כנעל. היה את אותו סיפור. אחר כך חזר וקלה עץ הלחם אצלם. אוקיי, בשלב כלשהו, העצות נתנו לך, היו פה שבעה קבצנים, כן? בשלב כלשהו, העצות מפסיקות לעבוד. למה? כי אתה לא מתייחס אליהם ברצינות. אם היית מתייחס ברצינות לעצות שנותנים לך, אני לדוגמה, התחלבתי ל-100% עושר, לכל מיני נגיד שיקרא את הספר וילמד אותו. עכשיו יש אנשים שקראו את הספר, ולא הגיעו ל-100% עושר. למה? כי הם רוצים להישאר ביער, טוב להם ביער, הם מזלזלים בעצות, אומרים נכון שהוא אמר את זה. אבל מה זה משנה? זה לא... בסדר, נו, כבר שמענו את זה קודם, זה לא כל כך קריטי, אפשר טיפה לזגזג, אולי הוא לא הבין. יכול להיות, כן? אבל הם לא בודקים את הנושא הזה לשורשו לעומק. אז מה קורה? קלה עליכם, אז הבן אדם אומר, תקשיב, העצות האלה לא עובדות. לא העצות האלה לא עובדות, הטמטום שלך לא עובד, זה שאתה לא מקשיב לעצות, זה שאתה לא מעמיק בהם, זה מה שגורם שיגמר לך הלחם. לכן העצות נגמרות, כי אתה לא מתייחס ברצינות למה שאומרים לך. נותנים לך עצה, מסבירים לך משהו, ואתה ממשיך בשלך. אז מה אתה רוצה? יש לך בחירה חופשית. כוח הבחירה שלך, תתייחס ברצינות. אז לא יגמר לך הלחם, אתה תהיה לך לחם עד שתפתח מאפייה, ואז תיתן לכל כדור הארץ לאכול. אבל אם אתה מזלזל בעצות, אז לא יגמר לך הלחם. והתחילו ללך ליישוב, מה זאת אומרת התחילו ללך ליישוב, ואז הם לאט לאט התבגרו, הכוונה השכל של בן אדם מתבגר, ליישוב, הכוונה למקום יותר מסודר, כבר מתחילים לגבש איזו תפיסת חיים, עד שבאו לאיזה דרך, ואז הם הגיעו לאיזה דרך, לאיזה, כבר יש להם כבר איזה דרך בחיים, אדם אומר, אני יש לי כבר את הדרך שלי בחיים, והלכו על אותו הדרך, ואז הם הלכו על אותו הדרך, התחילו ללכת על אותו דרך, עד שבאו לאיזה כפר, שם הגיעו לאיזה כפר, למקום יותר מסודר, יותר מיושב. ונכנסו אלו הבנים באיזה בית, והיו מרחמים עליהם ונתנו להם לחם, וחזרו ונכנסו באיזה בית, ונתנו להם גם כן, והם חזרו על הפתחים, וראו שזה טוב, עשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד. מה הכוונה? הכוונה היא, זה בעצם הכל על החיפוש העצמי של האדם. הוא מגיע לאיזה בית, מגיע לאיזה מקום רוחני, לאיזה תובנה, לאיזה משהו, ונותנים לו לחם, מביאים לו איזה עצה, מביאים לו איזה שכל, ואז עוד פעם אין לו מה לאכול, ואז הוא נכנס לבית אחר, וכו' וכו'. והם חזרים על הפתחים, מה זה אמרו, או, עכשיו אנחנו נחזר על הפתחים, זה, הבן אדם הולך לסדנאות רוחניות, הולך למורים רוחניים, הולך לגורים וכו' וכו', אמרו שזה טוב, או, יפה, אנחנו עכשיו נתחיל להתעניין יותר ברצינות בנושא רוחניות. ועשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד, מה זאת אומרת, עשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד, הבן והבת, שזה שני המוחים, שני השכלים, מה שהסברנו, הבינו שהכי אידיאלי בשבילם שיהיו ביחד, מה הכוונה שיהיו ביחד? שישתמשו בשכל. הם הבינו שהם חייבים להתחיל לעבוד ביחד, זאת אומרת שלא לפעול אינסטינקטיבית מהבטן, מה שנקרא. מהבטן אל תפעל, תפעל מהשכל, מהראש. תחשוב בראש שלך מה קורה. למה? ועשו להם שקים גדולים, והיו מחזרים על הפתחים. מה זאת אומרת? כי הבן והבת האלה קלטו שאם הם רוצים לשרוד פה, הם לא יכולים להמשיך להיות נעים ונדים. אז עד היום הם היו עושים באופן מזדמן, מי שנותן לבוכן נותן, עכשיו כבר לקחו סק. זאת אומרת, כבר הכינו כלים, והיו מחזרים על הפתחים. זאת אומרת, התחילו לקבץ נדבות ולאסוף את האוכל האלה לתוך הסקים, שזה הם לא עשו עד עכשיו. מה הכוונה? הכוונה היא שהבן אדם הופך
את התהליך החיפוש הרוחני שלו למשהו פורמלי. זאת אומרת, הוא לא מדי פעם הולך לאיזה הרצאה, מדי פעם שומע איזה שיעור, לא. עכשיו, עשו ביניהם שיעור תמיד ביחד. עכשיו אנחנו כל דבר נפעיל את השכל, כי הבן והבת זה השכל של האדם, מה שהסברנו. שיעור תמיד ביחד. אנחנו תמיד נפעיל את המוחין. הבן והבת תמיד חייבים לפעול. שני המוחין תמיד חייבים לעבוד. ועשו להם סקים גדולים. מה זאת אומרת סקים? סקים הכוונה כלי לקיבול השכל, הכוונה יכולת שכלית. כאילו אנחנו מעכשיו רוצים שיהיה לנו תובנות, תובנה כזו, תובנה כזו, וכן לאסוף שכל. והם מחזרים על הפתחים, והלכו על כל הסמכות, על סעודת ברית מילה ועל חתונות, והלכו אליהם למקום אחר, והלכו לעירות, ומחזרים על הפתחים, והלכו על הירידים. מה הכוונה? הם התחילו ללכת לאסוף שכל, מאיפה אוספים שכל? מהמקומות המעניינים. מה המקומות העניינים? הסמכות. לא, הנה, פה שמחים. למה שמחים פה? אני רוצה להיות שמח ככה. מה זה מרמז? הכוונה היא שהאדם קולט שכדי ליהנות פה בחיים הוא חייב שיהיה לו שכל. אז מה הוא לומד? הוא לומד את השכל של השמחה. הוא אומר, רגע, הם שם שומעים מוזיקה נהנים. מה השכל שיש שם? או, אני רוצה את השכל הזה שומר אותו בסק שלי. אחר כך הוא הולך, רואה מישהו רוקד. ורגע, למה הוא נהנה? לוקח את השכל, אני רוצה שיהיה לי את השכל איך נהנים. כי מאחורי כל דבר יש שכל, ההנאה היא לא בריקוד. ההנאה היא לא מהמוזיקה, ההנאה היא במשהו פנימי שמתרחש מתוכך כאשר אתה רוקד. כאשר אתה אוכל, כאשר אתה מתפלל, לדוגמה, נגיד, דתיים מאושרים, בוא נראה מה השכל שיש שם, בוא ניקח את השכל, כן? בוא ננסה להבין מה הלוגיקה שיש מאחורה ונשתמש בה, זה הכוונה. הלכו עם כל הסמכות, זאת אומרת, בדקו כל מקום שיש איזו הנאה בעולם. אמרו, בוא נלך לשם, בוא ניקח את השכל שיש שם, בוא ניקח משם מזון, בוא ניקח משם תובנות. איך נהנים פה? כי כאשר, נגיד לדוגמה, נגיד מוחאים לו כפיים, ואז הם רואים שהוא נהנה. איזה שכל יש שם? כי כשמוחאים לו כפיים, זה מחזק את הערכה העצמית שלו לעצמו, ולכן הוא נהנה. אומרים, אז עכשיו אנחנו נחזק את הערכה העצמית שלנו לעצמנו, וכך אנחנו בעצם נהנה יותר. זה נקרא ללכת לסמכות, לקחת מהם אוכל. זאת אומרת, אתה הולך למקום שאנשים שמחים בו, ולוקח משם אוכל, לוקח משם מזון, לוקח שכל. עכשיו הבנתי למה שם טוב. אני עכשיו את זה יכול להשיג תמיד. שיהיה לי תמיד מזון, שיהיה לי תמיד מה לאכול, שיהיה לי תמיד התחדשות. והלכו עם כל הסמכות, ועל חתונות, והלכו להם במקום אחר, ואז התחילו ככה לחפש ולחפש ולחפש, הם נכנסו למסע חיפוש, מסע חיפושים, והלכו לעיירות, והם מחזרים על הפתחים, הלכו על הירידים, התחילו להשתדרג, אמרו, רגע, מה פתאום שאנחנו נלך רק למקומות חיים? בואו נלך גם לירידים, מקומות יותר גדולים, יש יותר מגוון, בואו נבדוק מה יש לעולם להציע מבחינת תובנות, מבחינת דברים. אז זאת אומרת ירידים, ירידים, הכוונה היא שהם הבינו שללמוד שכל לא רק בדברים רוחניים. בואו ננסה ללמוד שכל איך ליהנות לא רק בדברים רוחניים, גם בירידים. ביריד שבו מוכרים כל דבר. בואו נלך לשם וננסה משם לקבל איזה שכל. וישבו בין הקבצנים כדרך שיושבים שם על ההצטבעות עם הצלחת לאספת מטבעות עד שהיו אלו הבנים. אז מה הם עשו? אז הם הצטרפו, בעצם השני ילדים האלה הצטרפו לקבצנים כמותם, נהיו קבצנים מקצועיים. עכשיו צריך לשים לב שהקבצנים, העיוור, החרש, הכבד פה וכו' וכו', הם לא היו יושבים, זה לא כתוב פה אבל אני מחדד את זה, הם לא היו חלק מהקבצנים שאוספים את המטבעות. למה? כי הם היו הקבצנים שהיו מחלקים לך. הם לא היו בפוזיציה של החיפוש, הם בפוזיציה של לתת לך. עכשיו, יכול להיות שזה נראה שהם קבצנים, כן? יכול להיות שברמה הפרקטית הם נראים לך קבצנים. כי רבי נחמן אומר שגם חכם אמיתי גם הוא קבצן, למה? כי הוא כל הזמן מחפש עבדות, הוא כל הזמן מחפש שכל. רבי נחמן אומר, יש דברים עבודים. והחכם אמיתי כל הזמן מחפש, מה הלך פה לימוד? איזה שכל הלך פה לימוד? החכם, אחרי שהוא כבר מצא את בת המלך, הוא עדיין ממשיך לחפש אותה בכל מיני חיפושים, מה שנקרא מקיפים דעתי כסתימאה. גם אחרי שכבר מצאת, אחרי שכבר הגעת לעתיק על האין סוף, עכשיו אתה עדיין ממשיך לחפש, מקיפים מעל הזמן, מעל המקומות מחפש, מה שנקרא, כיוון שמת אדם נעשה חופשי מן התורה ומן האינסוף. רבי נחמן אומר, כיוון שמת אדם, ברגע שאתה ממית את עצמך, אז אתה מתחיל לחפש, נותנים לך יכולת לחפש, אתה מתחיל לחפש תובנות ודברים ועניינים.
רבי נחמן אומר שהצדיק האמיתי מחפש תמיד, הוא איש החיפושים, הוא החפשן, הוא מחפש מספר אחד, הוא האקספלורר, הוא מחפש. ולכן כלפי חוץ, כולם מחפשים כל הזמן. אבל אני רק באתי לחדד שלשים לב, כי מה קרה אצל שני הילדים האלה? הם הצטרפו לצוות המחפשים. כל האנשים בעולם מחפשים את עצמם, והם עכשיו הפכו להיות מחפשים מקצוענים. אבל רק חידדתי שלשים לב שגם החכם, גם הוא נראה שהוא מחפש, גם הוא מחפש, אבל הוא לא באמת מחפש, הוא יכול לתת לך לאכול. החיפוש שלו זה עניין אחר לגמרי, משהו אחר, הוא יודע, הוא מחפש את מה שהוא יודע איפה נמצא, הוא יודע מה הלך לאיבוד, הוא יודע איפה זה נמצא והוא מחפש אותו, הוא לא באמת מחפש, זה כאילו מחפש. אבל בכל מקרה, בין כך ובין כך, כי החידוד היה פה שהם ישבו בין הקבצנים, לא הכוונה בין הקבצנים העיוור החלש, לא ביניהם, בין הקבצנים, הכוונה בין האנשים הרגילים הקבצנים. יכול להיות שגם הקבצן החרש והעיוור היו שם בחמולה הזאת, כן, אבל הכוונה היא שהם בעצם הפכו להיות קבצנים מקצועיים, הם הבינו, כי מה אמרנו? אמרנו שקבצן מזלזלים בו, כן, קבצן מזלזלים בו, הוא קבצן, עכשיו הילדים בהתחלה הם לא היו רגילים להיות קבצנים, אז פתאום רואים קבצן, מזלזלים בו. עכשיו הם בעצמם הפכו להיות קבצנים, הם עכשיו כאילו הצטרפו לקט של המשוגעים, אלה שמחפשים קצת, תראה את הפסיך הזה, התחיל לחפש את עצמו. משוגע, הוא נהיה קבצן, הוא נהיה אדם נחות מבחינה חברתית, בן אדם שחפש את עצמו. אבל הבן אדם הזה לא סגור על עצמו, לא מבין את עצמו, הוא קבצן, הוא לא רציני. עכשיו, בכל מקרה, הילדים האלה קלטו שדרך יחידה ליהנות פה בעולם, זה להתחיל לחפש אוכל, להתחיל לחפש מזון, להתחיל לחפש שכל, ואז הם בעצם הצטרפו לחבורת הקבצנים. הם הצטרפו למחפשים. עד שהיו אלו הבנים מפורסמים אצל כל הקבצנים, כי כולם הכירו אותם, וידעו מהם שאלו הם הבנים שנעבדו ביער. עד שכל האנשים כבר הכירו את הילדים האלה, זאת אומרת, עד שהאדם בעצם מגיע למצב תודעתי, שמבחינה פורמלית הוא מחפש, כי האדם תמיד מגמגם. הוא פעם מחפש, פעם לא מחפש, הוא פעם בבוקר הוא צועק אני רעב, בלילה הוא הולך לישון והוא שכח שהוא רעב, כי אמרנו, אם אתה בלילה מצליח להירדם, אז אתה לא באמת רעב. אם היית רעב לא היית נרדם גם בלילה, איך אתה מצליח להירדם בלילה אם אתה רעב? מי שבאמת רעב לא נרדם בלילה, אין אפשרות להירדם. אלא אם כן הגוף שלך קרס מעצמו, כן? אבל אז גם בשינה אתה חולם על האוכל. אתה לא יכול גם להירדם וגם לא לחלום, ולא לחלום על האוכל. זאת אומרת, אם אתה באמת מחפש את עצמך, אתה תוך כדי השינה אמור לחלום להמשיך את החיפושים גם תוך כדי שינה. אם תוך כדי שינה אתה לא ממשיך את החיפושים, סימן שאתה לא באמת מחפש. והם הפכו להיות מפורסמים. אז זאת אומרת, קבצנים מפורסמים. הכוונה היא שעכשיו אצל כל הקבצנים, הכוונה שמכל הפרספקטיבות של החיפושים, עכשיו אתה כבר מפורסם שאתה מחפש. ויודעים וידעו שאלו הם הבנים שנעבדו ביער. עכשיו כולם יודעים שאתה הלכת לאיבוד ביער, זאת אומרת, האדם מבין שהוא היה פעם משהו כלשהו, אין לו מושג מה קרה עדיין, אין לו מושג מי אבא שלו, מי אמא שלו, ידעו שהם נעבדו ביער, אבל לא ידעו מי אבא שלהם, לא ידעו מי אמא שלהם, לא ידעו מי, לא ידעו מה, כי אם היהודים היו חוזרים, לא ידעו מי אבא ואמא שלהם, אבל לפחות ידעו שהלכו לאיבוד ביער. זאת אומרת, האדם עדיין לא יודע מה קורה איתו, הוא עדיין לא מבין, רגע, מי אני, מה הרצונות שלי, מה אני עושה פה, אבל הוא לפחות מבין, מכיר בעובדה, וידעו שאין הבנים שנפטו ביער. לפחות האדם יודע, הוא יודע שהוא הולך לאיבוד ביער, והוא מחפש. הוא אומר, עכשיו אני בפוזיציית חיפוש עד הסוף, עד שאני מוצא, כמו מרקו שחיפש את אמא שלו עד שהוא מצא אותה, מחפש, מחפש, מחפש. פשוט האדם משנה פוזיציה, מפוזיציה של גמגומים, שהוא פעם מחפש, פעם לא מחפש, עכשיו הוא רק מחפש. הוא יודע שהוא הלך לאיבוד ביער, הוא יודע שהוא צריך למצוא את אמא שלו, ועכשיו הוא מחפש את אמא שלו עד שהוא ימצא אותה. פעם אחת, היה יריד גדול באיזה עיר גדולה. שם המשיך הסיפור. והלכו לשם הקבוצנים. זאת אומרת, פעם אחת היה איזו אספה שכלית כלשהי, והקבוצנים הלכו לשם. מה זאת אומרת הקבוצנים הלכו לשם? הכוונה, החיפושים שבתוך האדם, בחינות החיפוש שבתוך האדם הלכו לאותו יריד, הלכו לאותו שכל, לאותו איזה תובנה, לאותו איזה מקום.
ואלו הבנים הלכו גם כן לשם. אוקיי, גם שתי הבחינות האלה של הבן והבת, שני השכלים גם הלכו לשני הכוחות שבתוך האדם, הבן והבת, גם הלכו לאותו יריד. ובעל דעת הבטלרס, הקבצנים ששלחו את אלו שני הבנים, שיסעו זה את זה. ואז בעצם האדם בעל דעתו, זאת אומרת, ששלחו את אלו שני הבנים. מה זאת אומרת ששלחו את אלו שני הבנים? האדם אומר, רגע, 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 רגע. עכשיו האדם מתחיל לגלות את השכל של האחדות, כי מה רבי נחמן אמר? הדעת משדך את כל השידוכים. מי שרוצה להתחתן, צריך ללכת לבר דעת. כי הדעת משדך את כל השידוכים. למה? רבי נחמן הסביר. כי השידוך זה לחבר את ההפכים. אהבה ואירה, גבר ואישה, גבר ואישה, אהבה ואירה. והדעת מחבר את אהבה ואירה. לכן הדעת יכול לחבר את האיש ואת האישה. לכן הדעת משדך את השידוכים. מה הכוונה? הכוונה היא שהשכל של האחדות, אצלו אהבה ואירה זה אחד. הכי טוב והכי רזה אותו דבר. אהבה ואירה זה אחד. ובא דעת הבטלר ששתחו את הלושה הבנים, פתאום האדם מתחיל לחשוב, רגע, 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 אולי ההתלבטויות שלי בחיים, אולי זה בכלל אחד, אולי בכלל ההפכים, מה שנדמה לי שני דברים הפוכים, אולי זה בכלל דבר אחד. שיסו זה את זה. אמרו, רגע, אולי בכלל יש פה איזה משהו מעבר, משהו שמאחד את שני הדברים האלה. בא להם כזה, זה... ובא לדעתם. זאת אומרת, כשאדם פתאום קולט, נגיד לדוגמה, בן אדם אומר, יש לי בחירה או אין לי בחירה? רגע, לכל... יש אלוהים או אין אלוהים? מסתבך. יש משמעות לחיים, אין משמעות לחיים. יש סיבה ראשונה, אין סיבה ראשונה. מסתבך. אז פתאום בא על דעתו, על דעת הקבצנים, הכוחות שבתוך האדם שמחפשים, פתאום בא על דעתם, אולי משדך את שני הבנים האלה, אולי בכלל, האין בחירה והיש בחירה זה אותו דבר. אולי בכלל אין סיבה ויש סיבה זה בכלל אותו דבר. שימו לב, יש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר, זה לא הכוונה שאין סיבה. זה לא שאני אומר שיש סיבה, לא, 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 לא. יש סיבה זה בדיוק כמו אין סיבה. לא, אני לא אומר שאין סיבה. לא, אני אומר שהאין סיבה הוא כמו היש סיבה. זה הפוך, הכוונה צריך להגיע להשתוות מוחלטת של סיבה ואין סיבה, לדוגמה. זה הכוונה, בעל דעת הבטלר ששלחו את הלושנה בנים, אולי כי מה הסברנו? כי קודם הם היו שני כוחות מנוגדים, בן ובת, שני נפרדים, שני זרים, שלחו ליבוד ביער, שני כוחות מנוגדים, בגילאים שונים, זכר ונקבה, שני שכלים שונים, שני כוחות מנוגדים, שונים, כי אם היו שווים, אז זה גם כן סוג של חתונה, הם היו מאוזנים. אם היה שני בנים, שני בנות, או באותו גיל, אם זה היה בדיוק אותו דבר, אם כל הכוחות היו מאוחדים אחד עם השני, לא הייתה בעיה. ורצו שיסו זו את זו, אולי נחבר אותם, אולי כל ההפכים זה אחד. אולי, מה... מה להם כזה מחשבה? ותכף שדיברו זאת קצת בטלרס, הותר הדבר מאוד בעיני כולם. וגמרו השידוך. ואז פתאום כשהאדם מגיע לקונספט הזה, לצורת חשיבה הזאת שהכל אחד, הוא אומר וואלה וואלה וואלה, יש פה משהו רציני, וכל הקבצנים מוטב ביניהם. וישר מלי גמרו השידוך, אוקיי, יאללה, בוא נתחתן, בוא נלך על, על הקונספט הזה, בוא. כאילו הבן אדם אומר, וואלה, אם באמת הכל אחד, אז בכלל אין פה שום שאלה. אין פה שום שאלה, כאילו למה רגע, צורת החשיבה של האחדות פותרת לי את כל הבעיות, ההבנה שהכל אחד פותרת את כל הבעיות. וגמרו השידוך, ואז בעצם הכוונה הסכימו שבאמת הם התחתנו, אמרו אוקיי, יש פה באמת רעיון, יש פה סטארט-אפ מה שנקרא, יש פה באמת רעיון להתחתן, אבל איך עושים להם חתונה? זאת אומרת, מצד אחד האדם מבין, גם מה זה נקרא הותר הדבר בעיני כולם, הכוונה שכל הקבצנים הותר הדבר ביניהם, כי החתונה של שני הילדים פותרת את הבעיה לכל הקבצנים. מה הכוונה? בתוך האדם עצמו יש הרבה קבצנים. מה זה קבצן? מקבץ נדבות. הוא מחפש. הוא מחפש אוכל, מחפש מזון. באדם עצמו יש מלא רצונות. כל רצון ורצון של האדם הוא קבצן. ככל שיש לאדם יותר רצונות, כך הוא בן אדם יותר עני. הוא יותר, יש לו יותר רצונות, יותר מסכן. אני רוצה בריאות, אני רוצה פרנסה, אני רוצה אישה, אני רוצה ילדים, אני רוצה... הוא בן אדם עני, הוא מסכן, יש לו הרבה בקשות. במקום שהוא יגיד, אני אשאיר כל מה שהכל אחד בעיניי, הוא קבצן, יש לו הרבה רצונות, ככל שיש לך יותר רצונות, אתה יותר קבצן, אתה איש יותר עני, יותר מסכן, יותר אומלל.
והותר הדבר מאוד בעיני כולם, כי השכל של האחדות, אם אתה מחבר את שני ההפכים, זה פותח את כל הבעיות של כל הקבוצנים. כי כל הרצונות בבת אחת נפטרים לך. אם הבנת שהכל אחד, במכה אחת כל הקבוצנים הסתדרו. כולם הפכו להיות עשירים, כל הקבוצנים מתעשרים. אבל איך עושים להם חתונה? אז אדם אומר, אוקיי, הבנתי שאני רוצה להיות בשכל של ההפכים. הבנתי שהשכל של ההפכים זה דבר יפה מאוד. אבל איך עושה להם חתונה? אבל איך אני עכשיו יכול לחבר את ההפכים האלה? מה לעשות שאני עדיין לא מבין את ההפכים? זאת אומרת, מצד אחד האדם מבין שהחשיבה של ההפכים, אני רק אצליח להבין שדבר מפוכו זה אחד, הסתדרתי לגמרי. אבל איך עושים להם חתונה? אבל איך אני יכול להצליח להבין את זה? איך אני מסוגל לחבר את המוחים? אבל איך עושים להם חתונה? ונתייעצו. באשר, זאת אומרת, ונתייעצו. ונתייעצו, הכוונה היא שכל הכוחות השונים בתוך האדם מתחילים לחשוב. האדם לוקח את כל השכל שלו ומנסה לחשוב איך הוא מצליח להגיע לשכל של האחדות, איך נגיע. וזה מקביל למה שאחר כך רבי נחמן מספר, שהיו חכמים שגילו שיש עץ, שמתחת לעץ הזה כל הבעלי חיים בעולם נמצאים בשלום ביחד אחד עם השני, שזה הכוונה שהם גילו שיש שכל מסוים, שבשכל הזה יש שלום, והחיים שלך טובים באמת, ואז הם הרחמים שם התייעצו, ראו איך אנחנו מגיעים לשכל הזה, איך אנחנו מגיעים לאילן הזה שכל הבעלי חיים ביחד יושבים מתחתם בשלום, שהאדם בעצם שואל את עצמו איך אני מגיע לשכל של האחדות. ונתייעצו, רבי נחמן תמיד מבאר כאן את הנושא, ונתייעצו, תמיד תתיישב בדעתך, תנסה לחשוב, קח את השכל שלך ותתחיל לחשוב, לא סתם תפעל, תפעל אינסטינקטיבית, ונתייעצו, חשבו, אפילו את שכלם, את מוחם. כי מה אמרנו? הם ראו שזה טוב לפניהם, ועשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד, מה שאמרנו קודם, כי הם קלטו, האדם קלט, שאם הוא רוצה להצליח, הוא חייב להשתמש בשכל שלו. רבי נחמן אמר, להוציא את בת המלך, כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. רבי נחמן אומר, אין שום אפשרות בעולם להוציא את בת המלך בלי שכל. אתה חייב שכל כדי להוציא את בת המלך, אין אפשרות אחרת, כי אמרתי, לא מדובר פה על אמונה שקרית. זה לא בוא תשקר בעוד שקר, אתה צריך להבין את הדבר, אם לא תשתמש בשכל, איך תבין? אתה חייב להבין, אין מה לעשות, או שתבין או שלא תבין. זה לא שקר, זה לא אמונה דתית כלשהי, כן? מדובר פה על הבנה אמיתית, או שהבנת שזה אחד, ואתה מסוגל להכיל את זה שכלית רגשית חווייתית, ולהכיל את זה בשלמות, או שאתה ממשיך לחפש את עצמך. ולכן התייעצו, חשבו, התבוננו. באשר שביום פלוני יהיה סעודה, באשר שביום פלוני יהיה סעודה של יום הולדת המלך. ולכו לשם כל הבית לארץ, ומה שבקשו לעצמם שם, בשר ולחם, מזה עשו חתונה. הם בעצם, מה היה חסר להם? הם בעצם רצו לדעת, ממה, הם, מה, אמרו, טוב, ביום זה וזה יש חתונה, יש יום הולדת למלך, אנחנו נלך לשם, וכל מה שישאר, מה שנצליח למצוא שם, נעשה מזה, מזה בעצם נעשה חתונה, מהאוכל שיש שם. זאת אומרת, שמה הם חיפשו בעצם? מה היה הבעיה שלהם שהם ראו איך עושים חתונה? מה היה חסר להם בשביל לעשות חתונה? האוכל. אנחנו מאוד רוצים לחתן את שני הילדים האלה, אבל חסר לנו אוכל. מה כמובן חסר לנו אוכל? האדם אומר, אני מאוד רוצה שההפכים אצלי יתחברו, אני מאוד רוצה להבין שהכל אחד. זה סודר לי את כל הבעיות. את האוברדרפט, את בוט הבריאות, את כל הבעיות סודר לי. אבל איך עושים חתונה? מאיפה אני אמצא שכל לחתן אותם? איך אני אמצא שכל שיחבר לי את כל ההפכים? כי זה לא שקר. כי אם זה היה שקר, מה הבעיה? שקר, תגיד שכל אחד. וזה נגמר הדיון, אבל זה לא שקר. זה אמיתי, אתה צריך אוכל, בלי אוכל, אתה לא יכול לעשות חתונה. אם לא יהיה לך שכל להבין שהכל אחד, אתה תסבול, אין מה לעשות. אז מה הם אמרו? אמרו, ביום זה וזה יש יום הולדת של המלך, שמשם אני אקח אוכל. מה הכוונה יום הולדת את המלך? מה זה יום הולדת של המלך? יום הולדת של המלך פירושו בריאת העולם. זה נקרא יום הולדת של המלך. רבי נחמן מבאר את זה בכמה מקומות את הנושא. היום הולדת של המלך, הכוונה ההתחדשות של המלך, ההתחדשות של המלוכה. ההתגלות של ההתפארות של הבורא בבריאה. זה נקרא יום הולדת את המלך. רבי נחמן אמר, ביום הולדת בליקוטי מורן, ביום הולדת את המלך, המלך מחלק מתנות. שאז הוא מגלה את ההתפארות שלו וכו' וכו'. הכוונה היא, מה זה אומר פרקטית? הכוונה היא שהם הבינו שאם הם רוצים אוכל טוב, הם צריכים לקחת את האוכל הזה
מה יום הולדת של המלך. זאת אומרת, אם אתה רוצה אוכל טוב, אם אתה רוצה שכל טוב, תובנות רציניות שיכולות לעזור לך לחבר את ההפכים, אתה צריך לאסוף אותו, מאיפה לאסוף אותו? מהיום הולדת של המלך, מהשכל של בריאת העולם. רק אם אתה תלך לאירוע של בריאת העולם ותחקור אותו, את ההתהוות של המציאות שלנו, בריאת העולם לא דווקא החומר, בריאת האני. נגיד, איך נוצר האני שלי, איך נוצרה התודעה שלי, איך נוצר הרצון שלי, איך נוצרות המחשבות, איך נוצרים הרגשות, איך נוצר אלוהים, איך נוצר הרצון של אלוהים, איך נוצרה המחשבה של אלוהים, כי זה בריאת העולם. אמרתי, ואני חוזר להגיד עוד פעם, בריאת העולם זה לא איך אתה נבראת, זה איך אלוהים נברא. בריאת העולם זה לא איך הרצון שלך נוצר, זה איך הרצון של אלוהים נוצר, זה נקרא בריאת העולם האמיתית. כי עצם היווצרות הרצון של הבורא זה עצמו בריאת העולם. והם הבינו שביום הולדת של המלך, בנקודת ההתחדשות, בנקודה שבה המלך נולד, שהמלך מתהווה, שם ילכו לשם כל הבטלרס, לשם כל הקבצלים ילכו. מה הכוונה? שכל הרצונות של האדם הולכים ליום הולדת של המלך. זאת אומרת שכל הרצונות של האדם מתאחדים להבין את עניין הסיבה הראשונה, לדוגמה. כי הסיבה הראשונה, היווצרות הסיבה הראשונה, זה נקרא הולדת המלך. היווצרות הרצון הראשון, היווצרות הכוח הראשון, היווצרות הרגע הראשון, היווצרות הזמן, היווצרות המקום, זה נקרא הולדת המלך. וכל הקבצנים ילכו לשם ויחפשו שם מזון לחתונה. זאת אומרת, בוא נחפש משם שכל גדול, רק שם יש שכל של התחדשות. זאת אומרת, האדם מבין שכדי להגיע להתחדשות, כי הוא רוצה חתונה, הבן אדם לא רוצה להיות רעב, אז הוא רוצה אוכל. ואז הם הפכו להיות קבצנים. זאת אומרת, האדם רוצה התחדשות. ואז הוא מחפש תובנות. ואז הוא מבין שכל הזמן נגמר לו התובנות. הוא אומר, כן, אבל אני רוצה תובנות חדשות. אני רוצה שהחיים ימשיכו להיות מעניינים, להתקדם מדרגה לדרגה, להתפתח כל הזמן. ואז הם מנסים להתחתן. ואז הוא אומר, אם נגיע לשכל של האחדות, יהיה לנו הכל. כי בשכל של האחדות דבר ויפוחו ואין סוף וכו' וכו' וכו'. ותמיד יהיה לנו התחדשות. אבל איך נעשה חתונה? מאיפה נקבל את השכל של ההפכים? ואז הם מבינים שהשכל הזה נמצא בהבנת הולדת המלך. אם לא תבין איך המלך נולד, אם לא תשתתף שם באירוע, אתה לעולם לא תצליח להתחתן. זאת אומרת, אם לא תשתתף באירוע של הולדת המלך, אתה לעולם לא תצליח להתחתן. מה הכוונה? אם אתה לא תראה במו עיניך את בריאת העולם, אתה לעולם לא תבין את המציאות הזאת. מה הכוונה? איך אני יכול לראות את בריאת העולם? זה היה לפני אין סוף זמן. אין בעיה. בשכל שלך תנסה לחשוב מה היה אז. מה זה נקרא לראות את בריאת העולם? לראות את בריאת העולם פירושו להבין מה היה לפני הבריאה הראשונה. עד שלא תבין מה היה לפני הרצון הראשון. כי אם אתה לא מבין מה היה לפני הרצון הראשון, אז אתה בעצם לא חלק מהאירוע של הולדת המלך. מה זה הולדת המלך? כולם חוגגים לכבוד שהמלך נולד. היום, לפני שנה הוא נולד. שבעצם זה מרמז, כי כל העולם שלנו, המלכות, מה זה המלכות? יש את המלך ויש את המלכות. המלכות, מבחינת המלכות, מתהווה בכל רגע מחדש. וכל הזמן מתהווה בכל רגע מחדש. זאת אומרת, בכל רגע יש המולדת של המלך. הכוונה בשורה התחתונה שהאדם צריך להבין את נקודת ההתחלה של התהליך. אם אתה לא מבין את נקודת ההתחלה של התהליך, אתה לא תצליח להתחתן. אם אתה רוצה לחבר את ההפכים, אתה חייב לבדוק מה האמת. מאיפה ההפכים האלה נולדו? אתה חייב להבין מאיפה ההפכים האלה נולדו. אם לא תבין מאיפה ההפכים האלה נולדו, תמיד ישארו אצלך נפרדים. למה? כי האדם בעולם הזה יש לו כל מיני, לדוגמה, בן אדם לא רוצה למות, הוא רוצה לחיות, הוא לא רוצה למות, שני הפכים. אז הוא מבין, אם אני רק אצליח לחוות שלחיות ולמות זה אותו דבר, לא יהיה לו יותר בעיה. לא, אני יותר לא אפחד מהמוות, כי אם לחיות ולמות זה אותו דבר. אני לא אפחד יותר מהמוות. הוא אומר, כן, אבל איך אני יכול להתחתן? אבל איך אני יכול לחבר את ההפכים האלה של הלחיות ולמות? אז הוא מבין שהוא צריך לבדוק איך ההפכים האלה נולדו. זאת אומרת, לגלות את שורש הרצון. אתה אחת ולתמיד חייב להבין מה האמת, האם יש הבדל בין למות ולחיות? באופן מוחלט, באופן טוטלי. זאת אומרת, לא מה אתה חושב, מה האמת?
איך זה נולד? איך המלך נולד? איך, מה היה שם בהתחלה? איך נוצר הפיצול בין הרצונות האלה? מה מהות הרצון לחיות? מה מהות הרצון למות? מה מהות המוות? מה מהות החיים? איך נולדו הדברים האלה? רק אם תבין איך המלך נולד, רק אם תבין את הדברים בשורשם, רק אז תוכל להתחתן. כי אם לא תבין את זה בשורשם, אתה נמצא על אמונה. אתה יכול להאמין שזה אחד. אבל כשאתה מאמין, אתה סובל כמו כולם. היהודים מאמינים כבר המון זמן, ולא עוזר להם. למה? כי אמונה זה סבל. תאמין, תאמין. מאמונה אי אפשר לחיות. אתה רוצה להתחדש, לעלות מדרגה לדרגה, אתה צריך להגיע לארץ ישראל. ארץ ישראל, איזה, מה זה ארץ ישראל? השכל שלך על הפנו. אתה צריך לקבל שכל שיחבר לך את ההפכים. זאת אומרת, אתה צריך להבין בשכל שלך את ההשתלשלות של המהות הראשונה עד לפיצול. ואם לא תבין את ההשתלשלות המלאה של כל הדברים עד לפיצול האחרון, אתה עדיין לא תחווה את זה באמת. ולכן הם הבינו שדווקא ביום הולדת של המלך, דווקא שמה אנחנו יכולים לקבל מזון. וילכו לשם כל הבטלרס, זאת אומרת כל הרצונות, האדם מוותר על כל הרצונות שלו. מה הכוונה ילכו לשם כל הבטלרס? הכוונה היא שהאדם לוקח את כל הרצונות שלו וממיר אותם ברצון להבין את המציאות. את כל הרצונות שלו, כל מה שהוא אי פעם רצה, הוא מחליף את זה לרצון אחד, לרצון להבין מה היה לפני הסיבה הראשונה. את כל הרצונות שלו מעלים, נשאר לו רק רצון אחד. אם כל הכוחות שבך רוצים רק דבר אחד, אתה תקבל את זה. גם אם זה אי אפשר, אתה תקבל את זה. ואם לא תקבל את זה, אז תמות, אז תשתגע, לא משנה. אבל העיקר שכל כולך תרצה את הדבר. כי רבי נחמן אמר, ארבעה נכנסו לפרדס. אחד השתגע, אחד מת, אחד יצא לתרבות רעה, מה שנקרא, ואחד עבר בשלום. רבי נחמן אומר, גם זה שהשתגע ושמת, או זה שמת, גם הם נכללים בתוך עובד אלוהים. אתה צריך, בן אדם צריך להגיד, אני יבין את המציאות הזאת בכל מחיר, גם אם אני אשתגע מכך וגם אם אני אמות מכך. שני התרחישים הקיצוניים. לא משנה מה יהיה, אשתגע או ימות או יעלם או עם שני, אני מבין את המציאות הזאת בכל מחיר, או שאני מבין אותה, או שאין או. אין, אני מבין אותה, בין כך ובין כך, לא אכפת לי מה יקרה, אני אבין אותה, או שאני אשתגע, או שאני אמות, לא משנה מה, אני אמות במהלך החיפוש. זה הכוונה, זה נחישות. וילכו לשם כל הבטלרס, כל הקבצנים צריכים ללכת לשם. כי אם קבצן אחד נשאר מאחורה, זאת אומרת, אם כוח, אם אחד מכוחות החיפוש, אם אחד מהרצונות, כלומר, כי כל רצון שיש לאדם הוא קבצן, אבל אם אחד מהקבצנים נשאר מאחורה, אם אחד מהמחפשים לא באמת מחפש, לא הולך לחפש מזון במולדת של המלך, לא יהיה מספיק אוכל. אתה צריך שכל הכוחות החיפוש שלך, שכל הקבוצנים, כל הרצונות שלך יתאחדו וילכו לחפש אוכל ביום הולדת של המלך. ואימא שתוקשו לעצמם שם, בשר ולחם, מזה יעשו חתונה. וכן היה, והלכו לשם על האירוע, כל הבטלרס, וביקשו להם לחם ובשר, וגם קיבצו, גם ביקשו, באופן יזום, ביקשו, הלכו, ביקשו, וגם קיבצו מה שנשתר מן הסעודה, בשר ולחם, שקוראים חלות גדולות מיוחדות לשמחות, והלכו וחפרו. זאת אומרת, אספו שם תובנות, התבוננו בעניינים האלה, איך נוצר, מה נוצר, איך נוצר הזמן, איך נוצר, וכו' וכו'. אספו תובנות והלכו וחפרו בור גדול שיהיה מחזיק 100 אנשים. טוב, לא דווקא 100, הכוונה חפרו בור גדול. מה הכוונה? הכוונה שה... אוקיי, ואני אמשיך. וכיסו אותו עם קנים ואפם וזבל, ונכנסו לשם כולם. עשו שם חתונה ללו הבנים הנעל. והכניסו אותם לחופה, והיו שמחים שם מאוד מאוד, וגם החתן והכלה היו שמחים מאוד מאוד. מה הכוונה? הכוונה היא שהם עשו שם בור. מה הכוונה בור? הכוונה היא שהאדם מגדיל את השכל שלו. זאת אומרת, כי איפה הם עשו? הם חפרו בור גדול. מה הכוונה? זאת אומרת שלפני כן היה אדמה. היה לנו כביכול את המוח של הבן אדם, שהוא חסום, לא יכול להבין. הוא לא מסוגל להכיל בתוכו את האחדות. הוא לא מסוגל להכיל את האחדות. אבל הם חפרו בור גדול. מה זאת אומרת חפרו בור גדול? הכוונה היא שהאדם בתוכו יצר
דבר מאוד גדול שבתוכו הוא מכניס את כל האחדות. וכיסות הם כנים באפר בזה, וכל מה שמצאו, כל הדברים הכניסו פנימה, כל התובנות, כל הדברים, ונכנסו לשם כולם, כולם נכנסו לשם. הכוונה שהם לקחו מהמולדות של המלך שכל מאוד גדול, ונכנסו לשם כולם, מצאו שם חתונה, והכניסו אותם לחופה, והוא שמחים שם מאוד מאוד. וגם החתן והכלה היו שמחים מאוד. הכוונה היא שהם לקחו את כל התובנות מהיום הולדת של המלך, את כל התובנות האלה, וחפרו בור, הכוונה שיצרו כלי שכלי, בור, הכוונה שבתוך השכל הם יצרו כאילו מקום שבתוכו הם הכנסו את האלוהות, מה שנקרא להמשיך אלוהות לתוך צמצומים. ואז בעצם הם עשו את החתונה והיו שמחים מאוד מאוד. זאת אומרת, הגיעו לשכל של האחדות והיו שמחים מאוד מאוד.